חז"ל אומרים דבר ביתו מה טוב, ועכשיו אנחנו לקראת חג שבועות, אז נלמד קצת כמה נקודות וכמה עניינים שקשורים למתן תורה. ידוע מה שחז"ל אומרים, שעם ישראל שמע בהר סיני את עשרת הדיברות, אבל למעשה זה מחולק לשניים, עשרת הדיברות, ששתי דיברות עם ישראל כולו שמע מפי הקדוש ברוך הוא, ואת שמונה הדיברות האחרונות כבר עם ישראל לא שמע את זה מהקדוש ברוך הוא, אלא שמע את זה ממשה רבנו. הקדוש ברוך הוא אמר, עם ישראל לא שמע את השמונה דיברות האחרונות, ומשה רבנו ששמע אמר את זה לעם ישראל. הסיבה בפשטות, כתוב בחז"ל, רש"י מביא את זה בפרשת יתרו, סיבה בפשטות שבשעה שעם ישראל שמע את שתי הדיברות הראשונות פרחה נשמתם ולא יכלו להכיל את האור הרוחני של הדיבור של הקדוש ברוך הוא. ואז עם ישראל בעצמו פנה למשה רבנו ואמר למשה רבנו, דבר אתה עמנו ואל ידבר עמנו השם פן נמות. אנחנו לא יכולים לקבל, לא יכולים לשמוע יותר את הדיבור של הקדוש ברוך הוא. כי הדיבור של הקדוש ברוך הוא זה אור רוחני, כל כך גבוה, כל כך עוצמתי, שהנשמות לא יוכלו לקבל את זה. לכן עם ישראל למעשה ביקש, ממשה רבנו, שהוא יעמוד, אתה בינינו לבין השם, תהיה מעין מתווך, שאתה תשמע את הדיבורים של הקדוש ברוך הוא, ואתה תעביר לנו. כי ברגע שזה עובר דרך משה, זה כבר מופחת, מבחינת העוצמה הרוחנית שלו, זה מופחת. אז עם ישראל אמרו, אנחנו לא יכולים לעמוד בדיבור של הקדוש ברוך הוא. לכן יצאה המציאות, כי באמת הקדוש ברוך הוא הסכים עם עם ישראל, בפרשה אחרת, בפרשת ויתחנן, כתוב שמשה רבנו בהתחלה לא קיבל את, את הבקשה של עם ישראל, והקדוש ברוך הוא אמר לו, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, היטיבו אשר דיברו, הם צודקים, באמת ככה זה צריך להיות. יצא הלכה למעשה, שתי דיברות עם ישראל שמע מפי הקדוש ברוך הוא, וכל שאר הדיבורים זה כבר דרך משה רבנו. כל התורה כולה זה דרך משה רבנו. ובאמת יש פה לא רק העניין הזה שעם ישראל לא יכל להכיל את זה, אלא יש פה גם נקודה מהותית. יש פה איזו נקודה מהותית. שתי המצוות, שתי הדיברות הראשונות, הם השורש של כל התורה כולה, ואחרי שעם ישראל קיבל את השורש מהקדוש ברוך הוא בעצמו, את התורה עצמה עם ישראל מקבל כבר בדרך משה רבנו. וכך זה בכל דור ודור. יש בחינה של אנוכי השם אלוקיך, שזה ישירות מהקדוש ברוך הוא, וכל התורה כולה זה דרך, הצדיק. ונדבר, נסביר קצת את הנקודה המהותית העמוקה שיש בעניין הזה. שתי הדיברות הראשונות זה, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. על הדיברה השנייה זה היה, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא תעשה כל פסל, כל תמונה וכולי. השתי הדיברות הראשונות הם מצוות האמונה. זה למעשה, במניין של התרי"ג מצוות, הם נמנים כשתי מצוות. שתי הדיברות הראשונות זה מצוות האמונה. אנוכי השם אלוקיך, שהקדוש ברוך הוא פנה אלינו ואמר לנו, אנוכי השם אלוקיך, שרציתיך מארץ מצרים, זה לא רק הודעה בלבד, שהקדוש ברוך הוא אומר את זה לעם ישראל, אלא יש פה משהו מעבר לזה, יש פה ציווי שאנחנו מצווים, וזה אחד מהתרי"ג מצוות, שאנחנו מצווים להאמין שיש אלוה אחד, שברא והמציא ויצר והציל את כל העולמות, ואין עוד אחד מלבדו, והוא משגיח בהשגחה פרטית על כל דבר ודבר. זאת אומרת שבעצם, באנוכי השם אלוקיך, זה יש את מצוות האמונה בקדוש ברוך הוא, שזה שורש כל התורה כולה. כל התורה בעצם ניתנה כדי שאנחנו נזכה ללכת בדרך אמת במצווה הזאת של אנוכי השם אלוקיך, להאמין שיש אל אחד שברא והמציא ויצר והציל את כל העולמות, והוא משגיח עלינו בהשגחה פרטית. אם זה השורש של הכל, מה התפקיד של כל התורה כולה? מה העניין של התורה? מה העניין של המצוות, של שבת, תפילין, ולא תרצח, לא תגנוב ולא תנף? יש נקודה מאוד מאוד יסודית. עצם העובדה שאדם מאמין שיש את הקדוש ברוך הוא, והוא ברא את העולמות, עדיין יש פה שאלה מאוד גדולה. אוקיי, אני מאמין שיש את הקדוש ברוך הוא, והוא ברא את הכל. השאלה, מה הוא רוצה מאיתנו? מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, זה כל התורה כולה.
מכיוון שברגע שאנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא, עדיין חסר הרבה הרבה מאוד מעבר לזה. מדוע? כי יש, היה בתקופות קודמות, קדמוניות יותר, ולמעשה מבחינה מסוימת זה גם, בסדר, גם בזמננו, לא רק עם ישראל מאמין בקדוש ברוך הוא. לדוגמה, גם הישמעאלים או המוסלמים גם מאמינים בקדוש ברוך הוא. על האגבר, הם כל הזמן צועקים את הדבר הזה. אז מה ההבדל בעצם בינינו לבינם? אם אנחנו מאמינים באל אחד שברא את הכל, והם מאמינים באל אחד שברא את הכל, איפה ההבדל בינינו לבינם? ההבדל בינינו לבינם זה בתורה. מה הכוונה בתורה? מה הקדוש ברוך הוא, שגם הם וגם אנחנו מאמינים שהוא ברא את הכל, מה הוא רוצה מאיתנו? את זה הם לא יודעים. מדוע? כי זה מה שאנחנו מודיעים לקדוש ברוך הוא, נתן לנו תורת אמת. מה זה תורת אמת? תורת אמת הכוונה שאנחנו יודעים באמת מה הוא רוצה מאיתנו. זה לא המצאה שלנו. זה, אצל יש הרבה אמונות שהם גם מאמינים באל אחד, והם חושבים שהם יודעים מה שהוא רוצה, ובאמת הם לא יודעים מה הוא רוצה. זה דמיונות שלהם. הם בטוחים, לדוגמה, יש חלק מהמוסלמים שבטוחים שברגע שהם יורידו כמה ראשים, מחכים להם 72 בתולות שם למעלה. מה הם, לא יודעים? שמחכים להם שם איזה, והוא רחום מחפר אבון, איזה שינדלדים, איזה מזיקים מחכים להם שם, להוריד אותם לשול תחתיות ומתחת לגנום. הנקודה העמוקה פה זה, שאחרי שאנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא, אנחנו צריכים לדעת, הקדוש ברוך הוא מולך בהשגחה פרטית, ויש לו רצון, מה הוא רוצה מאיתנו. זה לא שהוא ברא את העולם ונותן לעולם להתנהג איך, איך שהעולם רוצה. יש כאלה, היו כאלה השקפות של דורות שלמים שהאמינו שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אבל למשל דור ההפלגה שמרדו בקדוש ברוך הוא, מה הם בעצם רצו? מה הם טענו? השמיים שמיים לשם והארץ נתן לבני אדם. כל העניין של מגדל בבל זה היה לעשות חלוקה בבריאה. אתה בראת את השמיים ואת הארץ, יפה מאוד, תודה רבה שבראת את השמיים ואת הארץ, אבל עכשיו אנחנו רוצים שככה, אנחנו רוצים שיהיה כזה סדר, השמיים שמיים לשם, מה יש לך להתעסק פה בעולם הזה, תראה איזה שטויות יש פה בעולם הזה, אל תתערב, אתה אל תתערב פה מה שקורה, אנחנו לא נתערב למעלה, נעשה חלוקה, תפקידים, השמיים שמיים לשם והארץ נתן לבני אדם. זה היה, דורות שלמים של חכמים מאוד גדולים שפיתחו תיאוריות שלמות על, העניין הזה. היה להם השגות, היה להם חוכמות מאוד גדולות בדבר הזה. אבל בדור הזה, שזה היה הדור של נמרוד, של דור של מגדל בבל, היה את אברהם אבינו, מה הוא גילה? גם נמרוד ידע שיש אלוה אחד שברא את העולם. מה היה ההבדל בין אברהם לבין נמרוד? שאברהם השיג בכוח העבודה שלו, מתוך חיפוש האמת, אברהם הבינו זה לא כך, זה לא השמיים שמיים לשם, והארץ נתן לבני אדם לעשות פה פירוד, נהפוך הוא, השם ברא את העולם כדי למלוך עליו, מה הכוונה למלוך עליו? למלוך מלך ועם, מלך קשור עם העם, הוא מנהיג את העם, הוא משגיח על העם, הוא מחוקק חוקים, איך העם מתנהג, כך הקדוש ברוך הוא, הקשר שלו עם העולם ועם הבריאה, יש לו רצונות מאיתנו, הוא רוצה מאיתנו דברים מסוימים, זה לא שאנחנו נחליט מה הוא רוצה, אנחנו צריכים לקבל את מה שהוא רוצה, כל שאר מי שלא קיבל את התורה, וזו התורה היא האמת, האמת בבחינה הזאת, שבתורה יש את האמת מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, ואין את זה בשום מקום אחר, זה, על מוחמד ככה מספרים, היה כזה תימוני, הלך פעם למדבר, אומרים שהוא גם לקח איזה פטריה שם, הוא מצא איזה פטריה, חזר עם איזה עכשיו, תורה שלמה מה הקדוש ברוך הוא רוצה, זה תורה שבאה מאיזה, או שמפטריה, או איזה שינדלד יתאבר בו, והתחיל להגיד לו כל מיני שטויות, מאז הם רק רוצים להוריד ראשים, הם בטוחים שהם קונים את העולם הבא, המצוות שלהם זה, להרוג, זה כמה שהם יותר יהרגו, ככה הם קונים את העולם הבא, אבל זה ודאי וודאי, זה בכלל לא הרצות של הקדוש ברוך הוא, יש כזה דבר שנקרא, רבנו קורא לזה בלכותי מורן, בירור המדמה, מה זה בירור המדמה? המדמה זה הכוונה, מה אני מבין, מה אני משיג, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, ובאמת בלי התורה, וגם התורה זה לא מספיק, גם צריך את הצדיקים, שבכל הדורות, שיסבירו לנו נכון, את התורה, שיסבירו לנו את התורה נכון, ואז אנחנו באמת יכולים כל פעם, האדם מברר יותר ויותר את הנקודה, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, לכן יסוד האמונה, שזה יסוד העשרת דיברות, וזה למעשה, כל העניין של מתן תורה, זה הכל מחולק לשתיים, אנוכי השם אלוקיך, זה דבר אחד, זה עצם האמונה שיש
אל אחד, אלוה אחד, שברא את כל הבריאה, הציל את כל הנאצלים, יצר את כל היצירות, עשה את כל המעשים, והכל זה ממנו, והוא משגיח בהשגחה פרטית, על כל פרטי הבריאה, ואין דבר, אין אפילו נקודה אחת, שזה לא בהשגחה הפרטית שלו, זה החלק הראשון, החלק השני זה התורה כולה, שהתורה כולה, באה ומלמדת אותנו בפרטי פרטים, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, אדם יושב, שואל, לומד, ילקוט יוסף הלכות שבת, שולחן ערוך משנה ברורה הלכות שבת, מה הוא בעצם לומד, מה זה הלכות שבת? הלכות שבת זה בעצם מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו בכל מיני פרטים של, ביום השבת. יש שאלה, מותר להדליק אור בשבת, אסור להדליק אור בשבת, כתוב בילקוט יוסף שאסור להדליק אור בשבת, אני לא יודע אם יש חולקים עליו, אבל בילקוט יוסף כתוב שאסור להדליק אור בשבת, מה הילקוט יוסף אומר? הרב יצחק יוסף שכתב את זה מההלכות של הרב עובדיה יוסף, אני אשאל אתכם שאלה, האם הרב עובדיה יוסף, הוא החליט שאסור להדליק אור בשבת? לא, הוא למד תורה, והוא אומר לנו, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שנדליק אור בשבת, זה לא הפוסק מחליט שלא להדליק אור בשבת, הפוסקים רק מגלים לנו, מה הקדוש ברוך הוא רוצה, אז זה כל התורה כולה, אדם לומד כל דבר ודבר, בעצם שאדם לומד, אדם לומד את רצונו של הקדוש ברוך הוא מאיתנו, ובזה, זה קודם כל החלוקה הראשונה, שכל עם ישראל קיבלנו במתן תורה, הבנו, יש את האמונה הכללית, ויש את התורה, שהתורה בעצם מלמדת אותנו, מהם רצונותיו של הקדוש ברוך הוא, אחר כך, יש בעצם רצונותיו של הקדוש ברוך הוא, יש כמה וכמה רובדים, כמה וכמה רובדים, החילוק הראשון זה, פנימי וחיצון, או נגלה ונסתר, ונסביר את הדבר, המצוות, מה שכתוב בגמרא, בשולחן ערוך, בפוסקים, המצוות עצמם, איך להניח תפילין, איך לשמור שבת, איך, מה זה תלית, ואיך עושים תלית, כל זה, זה נקרא הרצון החיצוני של הקדוש ברוך הוא, זה נקרא החלק החיצוני של הקדוש ברוך הוא, זה רצונו, וזה חשוב מאוד לקיים את זה, אבל צריך לדעת, שהמסגרת של זה, זה עדיין החלק החיצוני של הקדוש ברוך הוא, מדוע? כי הקדוש ברוך הוא לא מסתפק בזה, הוא לא ברא אותנו שנהיה קבלני מצוות, המצוות הם הדרך להגיע בעצם אל הרצון הפנימי של הקדוש ברוך הוא, ואנחנו צריכים להבין, ואנחנו שואלים את השאלה, מה הוא רוצה מאיתנו ברובד היותר פנימי, וזה הצדיקים מלמדים אותנו, כי אדם יכול ללמוד לבד את כל התורה, ואם הוא מוכשר ויש לו כוח התמדה, הוא ידע את כל השס ואת כל השולחן ערוך, ויכול להיות שעדיין הוא לא ייגע ברצון הפנימי של הקדוש ברוך הוא. מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו בפנימיות? את זה אנחנו צריכים את הצדיקים שבכל דור ודור, שהם מלמדים אותנו מה הרצון של הפנימי של הקדוש ברוך הוא. עכשיו נראה את נתחיל להיכנס מתוך המעשה, כמה נקודות שיש במתן תורה, אם נספיק נדבר עוד כמה נקודות, כדי להתחיל להתבונן בעצם מה הרצונו של הקדוש ברוך הוא מאיתנו. שאלה הראשונה שהמפרשים שואלים, הקדוש ברוך הוא התגלה במתן תורה בהתגלות, שמבריאת העולם ועד שיבוא משיח צדקנו לא הייתה מעולם. התגלות נבואית, אלוקית, מה שלא היה מעולם בבריאה, הייתה כזאת התגלות לעם ישראל, כדי לתת לנו את עשרת הדיברות ואת ההכנה לתת את כל התורה דרך משה רבנו. בין עשרת הדיברות, עשרת הדיברות מחולקות לשתיים. המצוות הראשונות הן יותר בין אדם למקום, והמצווה החמישית שבין אדם למקום זה כבד את אביך ואת אמך. פה אנחנו רואים שעניין כיבוד אב ואם זה שונה קצת וחריג אפילו בין אדם לחברו. זה הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אני מצווה עליכם ציווי מיוחד בעניין של כיבוד אב ואם. זה נקודה אחת. אחר כך יש בין אדם לחברו. לא תרצח, לא תגנב, לא תנאף, לא תחמוד אשת רעך, לא תענה בערך את שקר. כל זה, מה עם המצוות האלה? למעשה לא תרצח, לא תגנוב, לא תנף, לא תחמוד, זה למעשה מצוות שבין אדם לחברו. הקדוש ברוך הוא בא וגילה לנו שזה רצונו, רצונו שלא נרצח, לא נגנוב ולא ננף. המפרשים שואלים על זה שאלה, יש פה שאלה קצת להתבונן בעומק הדבר. כל דבר שאדם יכול להשיג בשכל אנושי, הקדוש ברוך הוא חנן את האדם בשכל, דבר שאדם יכול להשיג בשכל אנושי, הקדוש ברוך הוא לא מגלה בדרך נבואה. מדוע? אם אתה יכול להשיג את זה בשכל אנושי, אין צורך שתהיה נבואה. כי זה נקרא חוכמה ונבואה, שהגמרא במסכת בבא בתרא מדברת עליה. מה שאדם יכול להבין בשכלו,
אין צורך שיהיה התגלות של הקדוש ברוך הוא. בשביל זה הוא נתן לנו, הוא חנן אותנו בחוכמה בינה ודעת, שמה שאנחנו יכולים להבין לבד, שנבין לבד. אם נתבונן במצוות של בן אדם לחברו, לא תרצח, לא תגנב, לא תנאף, לא תחמוד אשת רעך, האם זה מצוות שאדם יכול להשיג בשכל או לא יכול להשיג בשכל? ודאי שכן. הראיה לזה, לא רק שאנחנו רואים, לא רק יהודי יכול להשיג את זה בשכל. בוא נסתכל בספרי החוקים של הגויים. תיקח את בערב הסעודית, אם כתוב שם לא תרצח, שם כתוב על רצח, הם הורגים ישר, לא כמונו. אצלהם זה עוד יותר חזק מאיתנו. לא תגנוב, ויש מדינות בעולם, מורידים לה את היד, לגנב, אין פה סנטימנטים. זה מורידים לו את היד. הרי לא תרצח, לא תגנוב, לא תנף, לא תעמוד, יש את זה גם אצל הגויים. זאת אומרת שהשכל האנושי יכול להשיג את המצוות האלה. אם השכל האנושי יכול להשיג את המצוות האלה, בשביל מה הקדוש ברוך היה צריך לעשות התגלות שלא הייתה מבריאת העולם ולא תהיה עד משיח צדקנו כזאת התגלות שבדרך נבואה הוא יגיד לנו את המצוות האלה. הרי לבד היינו מבינים את זה, הרי הגויים מבינים את זה, ודאי שגם עם ישראל היה מבין את זה. גם אנחנו היינו כותבים מעצמנו לא תרצח, לא תגנוב. בשביל מה צריך שהקדוש ברוך הוא יתגלה אלינו? אלא פה יש פה נקודה עמוקה שזה פתח להבין קצת יותר את עמקות התורה. נכון שלא תרצח, לא תגנוב, לא תנף, באמת כפשוטו, אומר, זה מצווה, זה ציווי, אל תלך להרוג בן אדם. אם זה לא על פי דין תורה, ועל פי סנהדרין, אל תלך להרוג, אל תגנוב, אל תנף, נכון. אבל זה לא עומק המצווה, הדיברות, לא תרצח ולא תגנב, אלא יש פה דבר הרבה יותר עמוק. הדרישה של הקדוש ברוך הוא מאיתנו, בדיברות, הן הרבה יותר עמוקות, מאשר אנחנו מבינים בפשט של הדברים. מה עומקם של הדברים? עומקם של הדברים שהקדוש ברוך הוא אומר לנו לא תרצח, אין הכוונה רק אל תלך להרוג מישהו, אלא הכוונה תעקור מתוך הנפש שלך את השורש של העניין של הרציחה. זה עבודה אחרת לגמרי. זה גויים לא יודעים ולא יכולים לדבר בכלל על הדבר הזה. הם יודעים, הם הבינו בשכלם של להקים חברה מתוקנת צריך לעשות בתי משפט במשטרה ולמנוע שירגו אחד את השני. לולי מורה של מלכות, איש חיים, איש את החיים בלו, הורגים אחד את השני. צריך את המורה של המלכות גם אצל הגויים. אבל הקדוש ברוך הוא שאמר לנו לא תרצח, הוא התכוון למשהו הרבה יותר עמוק והרבה יותר פנימי. מה הכוונה? מה הוא התכוון להגיד לנו? הוא אומר, יש שורש, אדם מגיע למצב שהוא רוצה ללכת להרוג את השני, יש סיבה פנימית, משהו בתוך הנפש שלו קרה שמביא אותו להתנהגות הזאת. הלא תרצח של עשרת הדיברות זה, אתה תלמד לעקור את הלא תרצח מתוך שורש הנשמה שלך. מה זה שורש הלא תרצח? לדוגמה, מה זה השורש הלא תרצח? שורש הלא תרצח זה העניין של כל נקודה של כעס והקפדה, זה כלול בתוך הלב שלא תרצח. זאת אומרת שעשרת הדיברות לא רק אומרים לנו שאסור ללך להרוג את השני, עשרת הדיברות אומרים לנו, וזה הגילוי של רצונו של הקדוש ברוך הוא, שאנחנו נזכה להגיע למצב שאנחנו עוקרים מתוכנו את כל המידות הלא טובות, כי שורש כל הגזלות, הגנבות, הניאוף, הרציחה, זה נובע מתוך מידות לא טובות בנפש האדם. אצל הגויים לא אכפת להם שיהיה לך מידות לא טובות, העיקר שאתה לא הולך ופורץ לבית של השני וגונב ממנו. אם לא גנבת, אצל הגויים אתה יכול לקבל תעודת הצטיינות של האזרח המצטיין בכל מקום בעולם. אבל על פי התורה אין תעודת הצטיינות בדבר הזה. מכיוון שהתורה לא עצרה איתנו רק בזה, שיהיה פה חברה מתוקנת, אל תלך לגנוב מהשני. התורה אומרת לנו, תעקור מפנימיות הנפש שלך, תעקור מפנימיות הנפש שלך את הרצון לגנוב, את הרצון להתאבות למשהו שיש לאחר. בית יש, חבר שלך יש בית יפה, יש לו אישה יפה וכן הלאה. התורה אומרת לנו לא תחמוד, מה זה לא תחמוד? שלא יהיה מציאות בלב שלך שאתה בכלל רוצה את הדבר אם הוא שייך למישהו אחר. שלא יהיה שייכות בכלל שאתה תרצה איזשהו דבר ששייך למישהו אחר. זה עולם אחר לגמרי. הבחינה הזאת היא, זה ההבנה, זה מתן תורה. מתן תורה זה הגילוי שהקדוש ברוך הוא מגלה לנו פה גילוי גדול מאוד. מהו הגילוי? התורה, אמרנו, החיצוניות של התורה זה המצוות. הפנימיות של התורה, דבר ראשון בפנימיות התורה זה התיקון המידות. התורה דורשת מאיתנו להגיע למצב שנזכה לתקן את המידות שלנו בשלמות. זה נקרא בעצם ללכת בדרכי התורה.
ולתקן את המידות זה פירוש הדבר, לעקור כל כעס וכל הקפדה על הזולת, לעקור כל רצון של דבר ששייך לשני. אם זה ממון בכל הבחינות שלו, או איזה חפץ, כל דבר ששייך לשני, התורה אומרת לנו, אם אתה רוצה אותו, לא עשית שום דבר, אתה לא מגלה את זה לאף אחד, יש לך רצון בתוך הלב, אל דבר ששייך לשני, על פי התורה זה כבר פגם, זה כבר חסרון, והקדוש ברוך הוא מגלה לנו, זה העומק של עשרת הדיברות זה, שהקדוש ברוך הוא מגלה לנו, את זה אני רוצה שתתקנו, את מה, איזה בחינה שתתקנו? את הנקודה הזאת שאתם רוצים בכלל משהו אחר, כל דרכי התורה הזה, כל מה שהצדיקים מלמדים אותנו, כל הדורות והעצות, שמי משה רבנו ודוד המלך ורבי שמעון בר יוחאי ועד רבנו בדור שלנו, בדורות שלנו, זה הכל ללמד אותנו איך אנחנו זוכים לעקור את הרע מתוכנו. כי עצם העובדה שאדם יתנהג בצורה נאותה, וכמו שאמרנו, בכל מדינה בעולם הוא יכול לקבל תעודת האזרח המצטיין, צריך לדעת על פי התורה הוא עוד לא התחיל את העבודה. כל המהות של העבודה של התורה זה, קודם כל, היסוד הראשון זה הנקודה של תיקון המידות. זה היסוד הראשון. לאחר מכן יש עוד רובדים. מה עוד רובד יש? דוד המלך אומר בתהילים, דרך אמונה בחרתי. רבנו אומר שאצל העולם אמונה זה דבר קטן. ביהודי, ברוך השם, אומר, כן, אני מאמין בקדוש ברוך הוא. ברוך השם. דבר גדול מאוד שאתה מאמין בקדוש ברוך הוא, אבל שאנחנו אומרים אנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא, זה אומר רבנו, זה נקרא הפסיעה הראשונה שאתה הולך בדרך אמונה בחרתי. יש פה הרבה שלבים, הרבה מדרגות להעמיק ולהאיר בתוכנו את האמונה. זה לא דבר כללי. שהקדוש ברוך אמר אנוכי השם אלוקיך על ידי התורה והצדיקים שלמדו אותנו, אנחנו צריכים להגיע למדרגות כל פעם, לעלות ממדרגה למדרגה, בעניין האמונה, בעניין של במה זה האמונה, איך נברר את הנקודה של האמונה, שנדע כמה אדם זוכה יותר ויותר להעמיק באמונה. האמונה מחולקת לכמה חלקים, אבל השלושה חלקים הבסיסיים שלה, לא היחידים, אבל השלושה חלקים בסיסיים שלה, זה נקרא אהבה, יראה ודבקות. אז אנחנו מתחילים להעמיק בתוך הנקודה של אהבה, יראה ודבקות, ופה אנחנו מתחילים, פה נפתח מה שנקרא דרך אמונה בחרתי, אומר דוד המלך, שאני צריך ללכת הרבה מאוד בדרך הזאת של האמונה, כל פעם לעלות ממדרגה למדרגה באמונה. לדוגמה, אז ניתן דוגמה לדבר, שלוריד את זה קצת אלינו. אדם מרגיש שהוא אוהב דברים בעולם הזה. יש דברים שבטבע האדם לאהוב בעולם הזה. אבל יש דברים שאדם אוהב בעולם הזה, אם ניכנס ונתבונן בעומק הדבר, הם בעצם מסתירים ממנו את אהבת השם שיש בכל אחד מאיתנו. יש בתוכנו את העניין של אהבת השם, וכשאנחנו מתחברים באהבה לעולם הזה, אהבה לעולם הזה היא מסתירה בתוכנו את, את אהבת השם. לדוגמה, אומנם זה, ניתן דוגמה שהיא מאוד נדירה בדור שלנו, אבל יש, אולי יש בערך 10 בדור שלנו, שיש להם את הבעיה עם הנושא הזה. שזה אהבת ממון, זה מאוד נדיר בדור שלנו. אבל יש כאלה שאוהבים ממון. יש אנשים שקמים בבוקר, הם היו פעם בשיעור של ברסלב, אז הם שמעו על הרי אני מקשר את עצמי. אז יש כאלה שקמים בבוקר, אומרים מודה אני לפניך, ומיד אחרי מודה אני לפניך, הרי אני מקשר את עצמי עם כל המטבעות שבעולם, בפרט עם הדולר. ותלוי, הם לפדרך להם גם מקפידים לדעת איזה מטבע הכי חזק היום. יורו, אולי רנד, אולי דולר. מיד הם מתקשרים, ובפרט עם המטבע החזק ביותר. זה נקרא אהבת ממון. כתוב, רבן כותב בתורה למד בליקוטים מוהר"ן, שאדם הולך אחרי תאוות ממון, בקלות, הוא שוכח בכלל את הקדוש ברוך הוא. כשאנחנו אומרים שוכח את הקדוש ברוך הוא, אנחנו מתכוונים לבן אדם שלומד כמה שעות כל יום, שמתפלל בנץ, ויכול להיות שהוא עומד תפילת עמידה חצי שעה, והתאוות ממון, ברגע שהוא מוריד את התפילין, הוא שוכח בכלל שיש את הקדוש ברוך הוא. הוא יכול לעבור על כל התורה כולה, רק בגלל הנקודה של אהבת ממון. אין ניסיון, בדור שלנו אין ניסיון יותר גדול מזה. זה יותר גדול, יותר גדול אפילו מהתאווה הידועה, הנושא של התאוות ממון. משגע את כולם, זה מסכים, אבל שם טוב אמר, תראה, תסתכל, תפתח את העיניים, תראה איזה עולם גדול. אבל שם טוב אמר, אבל יש מטבע שהקוטר שלו זה 0.5 סנטימטר, ששמים אותו על העיניים, הוא מסתיר את כל העולם. שמים את הכסף על העיניים, אדם לא רואה שום דבר.
הוא רק רואה את הכסף, אדם. מה זה? זה פגם, זה נקרא פגם באמונה. שדוד המלך אמר, דרך אמונה בחרתי, הוא היה לומד לזהות בתוכו, שזה הדרך, זה היה לומד לזהות בתוכו, איזה דברים בעולם הזה גורמים לי, שמרחיקים אותי ויוצרים מסך ביני לבין הקדוש ברוך הוא. יש כל רגע ורגע בעולם הזה יש סיבות שמרחיקים אותנו מהקדוש ברוך הוא. הבחינה של אחרי המידות, שזה עניין של האמונה, זה דרך שלמה שאנחנו צריכים עצות ואנחנו צריכים הדרכה לדעת איך להתמודד עם זה. אם אדם אין לו הדרכה, הוא לא יודע את זה. אדם חושב, יש אנשים, שלצערנו הרב, שהם חושבים שהם צדיקי יסוד עולם, והם לא יודעים כמה עבירות וכמה עוולות הם עושים, רק בגלל הנקודה הזו של תאוות ממון. אמר לי, לפני כמה שנים, הרב יעקב יוסף זצ"ל, פעם יצאנו ביחד ליוסף, אז דיברנו בדרך, אז הוא אמר לי דבר פלא, אמר לי הרב יעקב יוסף זצ"ל, הוא אמר לי, יראת שמיים של האדם, לא נמדדת לא בתפילה שלו, ולא בתורה שלו, ולא במסירות הנפש שלו, הולך לקברות צדיקים בלילה, כך הוא אמר לי, אלא אך ורק בעניין של הממון. אין דבר יותר קשה מהנקודה של הממון. אדם יש לו כל שנייה ושנייה 13 סיבות, 13 שיטות, 13 פוסקים שיתירו לו לעשות איסורי תורה ברגע שזה נוגע לממון. בכל שאר התורה הוא ידגדג קלה כחמורה, יגיע לממון, כל שנייה יש לו 13 יתירים לעשות איסורי תורה. זה, הנקודה הזאת, זה נקרא הדרך אמונה בחרתי, למצוא, לחפש, להבין מה הם בעצם הדברים שמרחיקים אותנו מהקשר הפנימי עם הקדוש ברוך הוא. שכמו שאמרנו, זה אהבה, יראה ודבקות. אהבה ויראה זה מידות רוחניות שהם נפלו לעולם הזה. אומר החזון איש אומר, אחד הדברים שהכי מרחיקים את האדם מהקדוש ברוך הוא, קורא לזה אבי אבות התומה בענייני אמונה, זה פחד. אומר החזון איש אומר, אתה מפחד מהעולם הזה, מאיזשהו דבר בעולם הזה, תדע לך שהפחד הזה, זה בעצם הרחקה ומסך מיראת השם. אתה מפחד מהעולם הזה, אתה לא מפחד מהקדוש ברוך הוא. מה נגיד על הדבר הזה? אנחנו מפחדים רק מהקדוש ברוך הוא? זה צריך זכות גדולה מאוד להגיע לדבר הזה. זה פעם איזה בחור צעיר, בתמימות. הוא אמר לקדוש ברוך הוא, זהו, מעכשיו אני רק מפחד ממך, אפילו תעמיד אותי בניסיונות, אני רק מפחד ממך. הוא בא וסיפר לי את זה. אומר, יום אחד, כמה ימים אחרי שהוא התפלל את התפילה הזאת, אומר, עליתי לקבר שמואל הנביא ברגל מלמטה, אומר, יצאו איזה 4-5 כלבים בגובה של מטר, יצאו אליי, אומר, אז הבנתי, ואז שאני רק מפחד מהקדוש ברוך הוא, אומר. אומר, אני כמעט מתתי מפחד ברגע שראיתי את הכלבים האלה. אומר, רק כך הבנתי שהקדוש ברוך הוא עשה לי את זה, בגלל שדיברתי קצת בביטחון, אמרתי לקדוש ברוך הוא, אני רק מפחד ממך, אני לא מפחד שום דבר. אז הקדוש ברוך הוא אמר לי, בוא תראה אם אתה מפחד רק ממני. בוא נראה את, את הדבר הזה. אז הנקודות האלה, זה נקרא דרך אמונה בחרתי. האדם, כדי להגיע לקשר פנימי עם הקדוש ברוך הוא, כמו שראינו, ברוך השם, בהיסטוריה של עם ישראל, הרבה צדיקים זכו לזה. רבי שמעון בר יוחאי אומר בעיד רזותה, זה היה הדברי תורה שהוא אמר ביום האחרון לחייו, בלג בעומר. אז הוא אומר, לפני שהוא התחיל לגלות את כל הסודות של העיד רזותה, אז הוא אומר, בחד הקטירנה התקטרנה. מה זה בחד הקטירנה התקטרנה? בקשר אחד נקשרתי. לא היה מציאות שלא קיימתי, השיביתי השם לנגדי תמיד. ראיתי את הקדוש ברוך הוא עין בעין כל רגע ורגע בימי חיי. אז זה עוד בחינה בעצם, שהתורה נותנת לנו את הכלים, ומלמדת אותנו איך להגיע לאמונה הנכונה, שזה קשר וזה דבקות בקדוש ברוך הוא, שזה בעיקר איך מגיעים לדבקות, על ידי תיקון האהבה והיראה. התיקון של האהבה והיראה, יש, בכל אחד מאיתנו יש כוחות אהבה, בכל אחד מאיתנו יש כוחות יראה, שזה פחד. האהבה והיראה זה שתי מידות מאוד מאוד שבקדושה, אבל הם נפלו לעולם הזה. מה הכוונה נפלו לעולם הזה? הכוונה היא שאנחנו אוהבים את העולם הזה ואנחנו מפחדים מהעולם הזה. ודרך אגב זה קשור רבה אטליה. ככל שאדם יותר אוהב את העולם הזה, זה גורם לו גם יותר שהוא מפחד מהעולם הזה. זה תלוי זה בזה, זה קשור זה עם הדבר הזה. האהבה והיראה, אנחנו צריכים עצות, אנחנו צריכים דרך שלמה שהצדיקים, התורה והצדיקים ילמדו אותנו איך מעלים את האהבה והיראה לשורשם, איך זוכים לאהבת השם, איך זוכים ליראת השם. אז אחרי עבודת המידות, שזה הרובד הראשון בפנימיות העבודה, יש את הנקודה של האמונה, והנקודה של האמונה זה
כמו שאמרנו, זה להגיע לדבקות בקדוש ברוך הוא, שהצדיקים מאוד גדולים, היו מרגישים כל רגע ורגע את מציאות השם, היו חיים כל רגע ורגע את מציאות השם, ידוע, יש סיפור ידוע מהגאון מווילנה, שהגאון מווילנה היה אדם מאוד מאוד גדול, תלמיד חכם, עצום, יודע את כל התורה מגיל צעיר, ויום אחד הגאון מווילנה ביקש מהקדוש ברוך הוא, שהוא יזכה ליראת שמיים של אחד הראשונים, מה זה יראת שמיים? שירגיש את בלב, את הקרבה של הקדוש ברוך הוא כמו מדרגת הראשונים, הוא היה בתקופת האחרונים, ויש ירידת הדורות, אז האחרונים לא היה להם את המדרגה, אז הוא ביקש יראת שמיים, כך מובא שהקדוש ברוך הוא נתן לו את יראת שמיים של הרמב״ם בשעה שהוא עבד, שהוא היה רופא, לא בשעה שהוא התפלל ולמד תורה, והגאון מווילנה התחיל לראות בכל הגוף שלו, לא יכל לסבול את הדבר הזה, זה, כי יש מדרגות, מעל מדרגות, מעל מדרגות של קשר אמונה ודבקות בקדוש ברוך הוא עד אין סוף. מה, איך אנחנו זוכים לעלות בסולם הזה? שזה מה שדוד המלך אומר, דרך אמונה בחרתי. איך זוכים את זה? על ידי תיקון אהבה והעירה. אהבה, אהבה, אהבות הנפולות, זה אהבות העולם הזה, עירות הנפולות, זה עירות העולם הזה, הם יוצרים מסכים בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. אז אנחנו, התורה דורשת את זה מאיתנו, זה חלק בעצם מבריאת העולם. לקיים את מה שדוד המלך אומר, דרך אמונה בחרתי. אז כל, זה בכלליות, כל העניין של מתן תורה. כל העניין של מתן תורה זה, כי כולנו קיבלנו וניתה בתוך לב האדם היהודי, כי כל הנשמות היו בהר סיני, במתן תורה, כל הנשמות שמו, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לכן יהודי, לא משנה מה יהודי יעשה, הוא לא יעזוב את הקדוש ברוך הוא, זה לא משנה, הוא יכול ללכת לשיגונות הכי גדולים בעולם, יכול ללכת עכשיו לאיזה מסיבת טבע בקולומביה, או בברזיל, ולהיות שם עם 30 פטריות בראש, ושם פתאום הוא התחיל לדבר עם הקדוש ברוך הוא, הוא לא יודע בעצמו מאיפה הוא התחיל לדבר עם הקדוש ברוך הוא, סיפר לי מישהו, הלך לאיזה מדבר שם בדרום אמריקה, מישהו איזה, נתן לו איזה פטריה, התחיל להתעופף באוויר, שהוא התחיל להתעופף באוויר, הרגיש ככה, הנשמה שלו פרחה, הגוף נשאר, כל מיני סיפורים היו לו שווה, אבל שהוא עלה למעלה, אז הוא צעק לקדוש ברוך הוא, תציל אותי, מה קרה? טוב, אז הקדוש ברוך הוא הציל אותו, הנשמה חזרה לגוף, עבר, הוא שכח את זה, עברו עוד כמה ימים, לקח עוד פעם זה קרה לו, עוד פעם צעק לקדוש ברוך הוא, עוד פעם הציל אותו הקדוש ברוך הוא, אמר, טוב, עכשיו כבר לא משחקים יותר, זה היה עניין של כמה ימים, עלה על מטוס, הגיע לארץ, הלך לישיבה בירושלים, היום ברור השם, כבר תלמיד חכם, היהודי הזה, עכשיו, איך הגעת מפטריה במדבר בדרום אמריקה, איך הגעת עכשיו, זה, הכל זה נמשך, זה מה שניתה בתוך הלב שלי, שלנו, אנוכי השם אלוקיך, יהודי כבר לא יכול לעקור את זה, זה דיבור כל כך עוצמתי וכל כך חזק שכל הנשמות קיבלו, שלכל יהודי יש אנוכי השם אלוקיך, את הנקודה הזאת, אז זה השורש, זה היסוד, זה הקרקע של כל העבודה, אבל כל ימי חיינו אנחנו צריכים לעסוק בתורה עצמה, שזה בעצם הענפים, ההשתלשלות של אנוכי השם אלוקיך, והתורה זה הקיום של המצוות, שזה החלק החיצוני, והתיקון המידות ועבודת האמונה, זה החלקים הפנימיים. והתורה והצדיקים באים ומלמדים אותנו את כל היסודות האלה, את כל הדרכים האלה. שם מתבונן בכמה נקודות שלומדים מתוך מתן תורה, אם נספיק אולי קצת יותר, לומדים כמה יסודות, איך הולכים בדרך הזאת, איך הולכים בדרך של התיקון המידות, הדרך של האמונה וכן הלאה. יסוד ראשון שמובא, שאנחנו רואים את זה למעשה, זה קיים מסיבות מאוד עמוקות, שזה קיים בעצם מתחילת בריאת העולם, אבל זה התגלה לעם ישראל בצורה מאוד מאוד חזקה, זה התגלה בזמן מתן תורה, וזה מה שעם ישראל פונה לקדוש ברוך הוא ואומר לקדוש ברוך הוא, דבר איתנו אתה ואל ידבר עמנו השם. זה כתוב בפרשת יתרו, פרשת מתן תורה, אבל התורה חוזרת על זה עוד פעם בפרשת ויתחנן, ושם כתוב, דבר את עמנו ואל ידבר עמנו השם. רש"י אומר, למה כתוב פה בלשון, דבר את? למה לא, כמו פה ביתרו, פרשת יתרו, דבר אתה עמנו. שם כתוב, דבר את עמנו, לשון נקבה. ושואלים, למה זה כתוב? חז"ל, רש"י מביא את זה. אומר רש"י, שמשה רבנו שמע, דבר אתה עמנו, תש כוחו כנקבה. הוא נחלש מזה. למה נחלשת מזה? עם ישראל רוצה שדבר אתה. למה נחלשת מזה? משה רבנו הבין שבשעה שעם ישראל פנה אליו ואמר לו, דבר אתה עמנו ולא ידבר עמנו השם, משה רבנו הבין למה עם ישראל מבקש את זה,
שאינם רוצים באמת לעבוד את הקדוש ברוך הוא. לכן הם מבקשים כאילו הרחקה. אנחנו מחפשים עכשיו דרכים להתרחק מהקדוש ברוך הוא, בוא נעשה מסך ראשון, אתה תדבר איתנו. אומרת התורה, התורה מגלה לנו את זה. היה מחלוקת. עם ישראל אמר למשה רבנו, דבר אתה עמנו ואל ידבר עמנו השם. ומשה רבנו סבר שכל עם ישראל צריך לשמוע את דיבור השם. הייתה פה מחלוקת בין כל עם ישראל למשה רבנו. מי הכריע במחלוקת הזאת? כבר אין ברירה. אם כל עם ישראל חולק עם משה רבנו, אז יש רק אחד שיכריע, וזה הקדוש ברוך הוא בעצמו. מה הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו? כתוב בפרשת ויתחנן, מה אומר לו? היטיבו אשר דיברו. הם צודקים במחלוקת הזאת. במחלוקת הזאת הם צודקים, עם ישראל צודקים. מה הצדק שלהם? מה נקודת הצדק? הם זכו להשיג את ההנהגה, את סדר ההנהגה הנכון, שבאמת בכל דור ודור יש צדיק שאני מגלה לו את הרצון שלי. אני לצדיק הזה בדרך של מחשבה, מוח ולב, אני מגלה לו מה אני רוצה מבני הדור, וכל בני הדור צריכים לקבל את הדרך הזאת עם הצדיק. זה סדר הנהגה שלם. זה לא עכשיו איזה ביקוח מקרי או מקומי בין משה רבנו לעם ישראל, אלא יש פה יסוד, עיקרון שלם שמלווה את עם ישראל כל הדורות. ומהו הדבר הזה? יש ממוצע בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל, וזה הצדיק. האם מותר לנו להגיד כזה לשון ממוצע בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל? לנו לא, אסור לנו להגיד את זה, אבל מותר לנו להגיד מה שכתוב בספרים. בספר עץ חיים של רבנו ארי הקדוש, אומר הצדיק ממוצע בין הקדוש ברוך הוא, בין הבורא לבין עם ישראל. מה הכוונה ממוצע? הכוונה, הוא מקבל את ההוראות מהקדוש ברוך הוא, את התורה, ובכל דור יש שינויים. כפי השינויים של הנשמות, בכל דור ודור באים נשמות אחרות. אז יש שינוי בתיקונים בכל דור ודור. הצדיק שבדור מקבל את ההוראות, את התורה של הדור הזה, והוא מעביר את זה לעם ישראל. אבל שמשה רבנו חשב שזה צריך להיות אחרת, אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, בפרשת ויתחנן, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, היטיבו אשר דיברו, הם צודקים במה שהם אמרו. ולא רק זה, מה אומר הקדוש ברוך הוא? ומי ייתן והיה לבבם זה מכל הימים. היטיבו אשר דיברו, מי ייתן ו... מה הקדוש ברוך הוא אומר? ומי ייתן והיה לבבם זה מכל הימים. ומי ייתן שתמיד יחפשו את הצדיק, שיגלה להם באמת את האמת. מה אני רוצה? כי זה הסדר הנכון. פה אנחנו לומדים יסוד ראשון בסדר ההנהגת העולם. יש בורא אחד יחיד ומיוחד שהוא בעצם ברא את הכל, הציל את הכל, עושה את הכל. כשאת רצונותיו, שזה התורה שבכל דור ודור, וגם ההבנת התורה שקיימת, מי מסביר לנו את זה נכון, מי נותן לנו באמת את ההבנה הנכונה, זה הצדיק שעומד בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל. מה זה? מה זה הנקודה הזאת? זה סדר נכון בהנהגת העולם. הצדיק גם נברא, הוא גם בן אדם, הוא גם נשמה שהקדוש ברוך הוא ברא אותה, חס ושלום, הוא לא בורא, בורא זה רק אחד, אבל הקדוש ברוך הוא רצה לעשות הדרגתיות, כלומר מדרגות, יש מדרגה של המנהיג, של צדיק עם ישראל, צדיק הדור, שהוא מגלה לנו בעצם את רצונו של הקדוש ברוך הוא, לכן בכל דור ודור יש שינויים בתורה, כשאנחנו אומרים שינויים בתורה, חס ושלום, התורה לא משתנית, היא נצחית, אלא ההבנות והעצות שיוצאות ונובעות מתוך התורה, הן משתנות למה הסיבה של השינוי. הנשמות של הדור הזה, זה לא דומה בכלל למה שהיה לפני 100 שנה, לפני 200 שנה ולפני 400 שנה. זה מציאות אחרת לגמרי. אפשר לראות את זה בפשטות. שאדם יפתח את ספר התיקונים של לעשות תשובה של רבנו הארי הקדוש, שהכל זה מפי השכינה, מפי אליהו הנביא, מפי נשמות של צדיקים, והכל זה אמת לאמיתה, ואין שם שום נקודה של טעות הכי קטנה, ואנחנו נפתח את זה ונסתכל בדור שלנו, מה אנחנו נראה? לא שייך אלינו לדור בכלל הדבר הזה. זה לא שייך בכלל לדור שלנו. יבוא בן אדם יגיד, חיללתי שבת. הרבנו הארי כתוב, 84 תעניות. מה נעשה בדור הזה? לא נפסיק להתענות בדור הזה. רק לעבור מסדרת תעניות לסדרת תעניות. וזה חוץ מגלגולי שלג ותעניות דיבור וכן הלאה. מה נעשה? יהודי, בדור שלנו ישמע את הסדר הזה, מה הוא יגיד? תשמע, להתראות, בוא ניפגש פעם אחרת. לא רוצה בכלל לשמוע את הדברים האלה. צודק, הוא לא יכול להכיל את זה. אז רגע, אז יש פה טעות? לא, חלילה, אין פה טעות. דורו של רבנו ארי יכל לקבל ולהכיל כאלה תיקונים. הדור שלנו לא יכול לקבל ולהכיל כאלה תיקונים, כי זה שינוי מאוד גדול בנשמות. לכן בא בעל שם טוב, בא רבנו הקדוש, בא עוד צדיקים, שמגלים לנו בעצם את כל הסדר של התיקונים שלנו. מי מגלה לנו את רצונו של הקדוש ברוך הוא באמת? זה הצדיק, וזה נקבע, זה לא נקבע, זה התגלה במתן תורה,
דבר אתה עמנו ואל ידבר עמנו השם. ושם נקבע, התגלה לעם ישראל שיש כזה סדר. זה סדר ראשון בהנהגת העולם. דבר נוסף שאנחנו רואים במתן תורה, עם ישראל הגיע ביום שישי השבוע להר סיני. יום שישי השבוע הגענו להר סיני. למה ביום שישי? זה היה ראש חודש סיוון. בראש חודש סיוון עם ישראל הגיע להר סיני. התורה כותבת, ואיחן כל העם כנגד ההר. חזל מדייקים פה דיוק. בפסוק הזה חזל מדייקים דיוק גדול מאוד. לכאורה עם זה הרבה אנשים. אז לפי הלשון מה היה צריך להיות כתוב? ויחנו העם כנגד ההר. אבל מה כתוב? ואיחן העם כנגד ההר בלשון של יחיד ולא בלשון של רבים. מכאן מדייקים חזל שכל המסעות שהיו לעם ישראל במדבר לא היה כמסע הזה שהגיעו להר סיני. במה? שכל העם היה לב אחד. אבל איחן זה מלמד אותנו, התורה מרמזת אותנו על מדרגת האחדות שהייתה בעם ישראל בזמן מתן תורה. ואומרים המפרשים שהעניין הזה, ואיחן העם כנגד ההר, הנקודה של האחדות, זה לא היה רק סיפור באלמה שעכשיו מספרים לנו שעם ישראל היה באחדות, אלא התורה מגלה לנו יסוד מאוד מאוד גדול בדבר הזה. אי אפשר לקבל את התורה, אי אפשר להתקרב לקדוש ברוך הוא, להמשיך ממנו רחמים וחסדים, אלא על ידי הבחינה, ואיחן העם כנגד ההר. עניין נקודת האחדות, נקודת האחדות בעם ישראל, היא נקודה מאוד מאוד יסודית, מאוד מאוד שורשית. אי אפשר בעצם לגלות את מלכות השם בעולם, בלי הנקודה ואיחן העם כנגד ההר. כלב אחד. מה זה אומר? רעיון יפה. זה רעיון יפה, נכון, זה באמת רעיון יפה. אבל באמת זה דרך חיים שלמה, שכל יום ויום, כל אחד מאיתנו צריך לעבוד על הנקודה הזאת, על הנקודה ואיחן. מדוע? כדי להגיע לנקודה של לב אחד, באמת, שיהיה בעזרת השם, אנחנו קבעים מחר או מחתיים, יבוא משיח, יבנה בית המקדש, נהיה כבר בעולם הגאולה, אז יתקיים בכל עם ישראל ואיחן. תהיה אחדות מופלאה מאוד. מדוע תהיה אחדות? בלי עבודה. תהיה אחדות ולא תהיה עבודה. למה? מסיבה פשוטה. יבוא משיח צדקנו, הגמרא במסכת סוכה, דף מנונבט אומרת, ישחטו את היצר הרע, ופתאום אנחנו נראה שאנחנו מאוד אוהבים אחד את השני, אנחנו מאוד מסתדרים אחד עם השני, אין מחלוקות, אין שנאה, אין מכות, הכל יהיה בסדר. היצר הרע הוא זה שמפריע לנו עכשיו להגיע לנקודת האחדות. וצריך לדעת, מכיוון שזו נקודה כל כך יסודית, לגלות את המלכות של הקדוש ברוך הוא ואת האמת בעולם, צריך לדעת, לכן היצר הרע, איפה שיש דבר, ככל שהדבר הוא יותר חשוב, שם היצר הרע יותר עובד חזק. הוא יודע, הוא חכם, הנחש היה ערום מכל חיית השדה, הוא יודע איזה נקודות פועלות בקדושה, איזה נקודות לא פועלות, והוא יודע שנקודת האחדות, אין דבר יותר חזק בעם ישראל מנקודת האחדות, הוא לא יכול לעשות שום דבר, זה בעצם אחדות בעם ישראל, זה מבטל אותו. לכן הוא עובד מאוד מאוד חזק על הנקודה של האחדות, לעשות פירוד בתוך עם ישראל. וזה סדר עבודה שלם לדעת את הדבר הזה, לדעת את הנקודה הזאת. רצונו של הקדוש ברוך הוא שנחזור למדרגה הזאת של ראש חודש סיוון שהיה לפני מתן תורה, ואיחן העם כנגד ההר. הקדוש ברוך הוא רוצה שנחזור לנקודה הזאת. איך אנחנו חוזרים? מה נעשה כדי לחזור לזה? נלמד, שאנחנו נלמד להבין מה מונע מאיתנו אחדות. מה שמונע מאיתנו אחדות, על הנקודה הזאת אנחנו צריכים ללמוד ולזהות את זה. ומה זה, מה מונע מאיתנו אחדות? הכעס, ההקפדה, ההסתכלות הביקורתית, השיפוטית, בעין חמורה, כלפי הזולת, צריך לדעת, היצר הרע לא בא ומגלה לנו איפה הוא עובד, איך הוא עובד. זה, כל העניין שלו זה תחפושות, זה כל התלבשויות, אנחנו בכלל לא יודעים איפה הוא עובד איתנו. היצר הרע בנקודה הזאת עושה עבודה עצומה. אדם מסתכל על השני, אומר רגע אני צודק, אני צודק במה שאני אומר, תראה איך הוא מתנהג, תראה איזה בן אדם הוא. עכשיו אתה יודע מה, טוב, אתה יודע מה, שמעתי פעם שאסור להגיד לשון הרע, אני לא אספר את זה לאף אחד. אני לא אדבר, אבל מקובר, כולם רואים איך הוא, איזה בן אדם זה, אני לא צריך גם להגיד את זה. אבל בלב הוא הולך עם טענות כנגדו, הטענות האלה זה בעצם שורש שנאת חינם שגרמה לחורבן בית המקדש. זה המניעה, כתוב כל בעלי המוסר והחסידות אומרים,
מה המניעה בעצם הגדולה ביותר לבניין בית המקדש השלישי ולגאולה? השנאת חינם שיש בינינו. איך, מה זה שנאת חינם? אנחנו אפילו לא יודעים מה זה שנאת חינם. אם אתה פעם אחד לא שפטת את השני לקף זכות, כבר יש פה ענף של שנאת חינם. וכל זה מתחיל להתפתח מדברים מאוד מאוד קטנים. מדברים מאוד קטנים. תראה, הנה, תסתכל את הבן אדם הזה. תסתכל איך הוא מתנהג. ברגע שאנחנו ביקורתיים ושיפוטיים, ולא מקיימים דברי חזל מפורשים. חזל אומרים במפורש, לעולם הווה דן כל האדם לקף זכות. כמה פעמים אנחנו עוברים על הדבר הזה? בעל כלפי האישה, אישה כלפי בעלה, הורים עם הילדים, חברים, בעבודה, אני לא מדבר על נתניהו, שבכלל אין לו זכות קיום בעולם הזה, וכן הלאה וכן הלאה, והאדם בעצם יושב, ובתוכו, מחסל בני אדם. שימו לב, אנחנו בקושי מבחינים בזה, לא שמים לב, זה עובר ככה בתוכנו. זה, ההקפדה הזאת, זה השורש של כל המחלוקות והשנאת חינם. איך בן אדם מגיע לזה שהוא רב עם השני, ומדבר עליו וכל מיני דברים, וכועס עליו ומקפיד עליו, ואחר כך זה מגיע עוד ועוד, מאיפה זה מתחיל? איך זה התחיל הדבר הזה? לא קיים את דברי חז"ל, לעולם הווה דן כל אדם לכף זכות. זה מתחיל מנקודה שהוא שופט לחומרה, ולא בעצם עובר על דברי חז"ל, והוא לא שם לב לזה בכלל. זה עבר מחשבות כמו ברק בתוכו, ולאט לאט מתפתחת שנאה. מחר הוא יבוא עם ספרי פוסקים, הוא תלמיד חכם, הוא יודע שוטים, שאלות, תשובות, הוא יודע להתפלפל באחרונים, איך הוא צודק בזה שהוא מדבר עליו לשון הרע, שונא אותו ורוצה להרוג אותו. הוא יביא לך את כל הראיות של התורה. אין לבעיה, יצר הרע יכול להביא לך את כל הראיות של התורה. אתה לא, היהודי הזה, אין לו זכות קיום, להשמיד, להרוג ולאבד, כל יהודי, מה הבעיה? אתה לא רואה? כל זה מתחיל בעצם מהנקודה הדקה שבתוך הלב. אתה מקפיד על השני, הקפדה על השני, תדע לך, זה השורש הנסתר והנעלם, מפה כבר יגיע לשנאת חינם. אנחנו רואים, בגלל שזה עניין כל כך גדול לפני הגאולה, צריך לדעת, המסירות נפש הכי גדולה של היצר הרע עכשיו, זה להפיל אותנו לשנאת חינם. היום איפה שיש שני יהודים, 4 מחלוקות, 3 יהודים, 12 מחלוקות, איזו סדרה חשבונית, הנדסית, שעוד לא המציאו, אבל המתמטיקאים עוד לא השיגו אותה. איך זה כל יהודי שמתבסף, זה עולה באיזה משוואה כזאת, שאף אחד לא מבין כמה מחלוקות שיש. מדוע? כי היצר הרע מוריד את זה לעולם, מוריד את הנקודה הזאת לעולם. כנגד זה, כמה אנחנו צריכים ללמוד ולהתחזק. צריך לדעת, על מה אנחנו מדברים, שאנחנו אומרים, ואיכן כל העם כנגד הר. כמו שאמרנו קודם, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? הוא רוצה מאיתנו שנעשה עבודה עמוקה, פנימית, יסודית. כמובן שנלמד את הדרכים, על פי איך שמלמדים אותנו הצדיקים, התורה והצדיקים, שנלמד את את העצות, איך לתקן את השנאה בתוכנו. עכשיו, שמעתי שטראמפ ונתניהו החליטו שאיראן זה הבעיה הכי גדולה של עם ישראל, גם החיזבאללה הבעיה, החמאס, הציר הרשע, הם הסכנה שלנו. מחילה מכבודם, הם מדומיינים לגמרי. הם בכלל לא יודעים מה הם מדברים. אם באמת היו רוצים לדבר נקודות אמת, היו יושבים עם הרב שלום ארוש, הרב טראמפ, יחד עם נתניהו, היו שואלים את הרב שלום ארוש, תגיד, למה, מאיפה החמאס מקבלים היתר לירות עלינו טילים או לאיים עלינו? אז הרב שלום יסביר להם, תשמעו, אתם לא עושים מספיק התבודדות. אתם לא לומדים את היסודות של עין טובה, של לימוד זכות, של להודות לקדוש ברוך הוא. אז אתם לא מקיימים את זה, אז בורים טילים לחמאס. מה, חמאס, מי זה החמאס? זה מציאות החמאס. זה בובות. זה בובות של הקדוש ברוך הוא. הכל מתחיל, כל הבריאה כולה, היא מתחילה מהנקודות האלה. מהנקודות שאם תחקור, תחפש מה הקדוש ברוך הוא רוצה, אז תגיע לנקודה הזאת. אבל אם לא, אם אתה לא תחפש את זה, תלך אל הטבע, אל החיצוניות של העולם. תחשוב שהבעיה הזה, חמאס החיזבאללה, לא, הם סתם איזה מזיקי אלמה, לא יודע, שין דלדים יתאבו שם בכמה אנשי דש, כמה חיזבאללה, כמה חמאס. כל העניין שלהם זה להשמיד, להרוג ולאבד. אין להם עניין אידיאולוגי, יש להם עניין להרוג. עכשיו לא נעים להם להגדיר את עצמם כחיות טורפות באלמה, אז המציאו איזה רעיון כזה, כדי לתת בעצם ליד של הרציחה שלהם לצאת מן הכוח אל הפועל. זה ברור, זה פשוט שזה ככה. אבל מה השורש של הדבר? שורש של הדבר, נתניהו יש לו ברוך השם, יש לו נכדים ברסלבים, חבל שהוא לא יושב איתם, והנכד שלו היה אומר לו, סבא,
אתה צריך חייב לעשות התבודדות כל יום, אתה צריך להתחיל להודות לקדוש ברוך הוא, אתה צריך חייב להתחיל לדבר איתו, הוא לא יודע את זה. זה הבעיה, גם טראמפ, יש לו סיכוי, הבת שלו תלמד אותו אולי, זה התגיירה, אנחנו יודעים, אולי תתקרב לברסלב, תתחיל ללמד אותו קצת דברים. כי המציאות של העולם, המציאות האמיתית של העולם, היא מתחילה מהנקודות האלה. כשאנחנו עושים את העבודה הפנימית, שזה תיקון המידות, שזה הנקודה של האמון, של העבודה של האמונה, זה מה שמפעיל את כל העולם. מה שהם עושים, נוסעים ממדינות למדינות, ראיתי איזה 10 מסוקים היום באוויר, ושומרים עליו, מכוניות, נסעתי מירושלים לתל אביב בצהריים, כל הדרך, חיילים, שוטרים, אמרתי, איזה תיאטרון, זה התיאטרון הלאומי של ישראל וארצות הברית ביחד, עשו פה הצגה הכי יפה בעולם, אבל אין שום קשר למה שקורה, למה שהם מדברים, אין שום קשר בין זה לזה, זה התיאטרון של העולם, האמת איפה היא? פה בעבודה, בנקודות האלה, תחקור, תלמד מה הקדוש ברוך הוא רוצה, תעשה את רצונו, אתה תראה, אתה תעשה את רצונו של הקדוש ברוך הוא, פתאום אתה תראה, שאיראן שולחים לך שליח, אמרתי פעם, אמרתי למישהו, אם היה לנו 5 דקות, שלא היה שום דיבור לשון הרע בעם ישראל, היה חוק לאומי, מ-10 עד 10:05 אסור לדבר לשון הרע, מי שתופסים אותו מדבר לשון הרע, באותו רגע מקבל מכות, יש יחידה מיוחדת, מסתובבת עם עמלות בייסבול, מי שמדבר לשון הרע, רק מ-10 עד 10:05, רק 5 דקות, לא צריך יותר, מי שמדבר לשון הרע, תופסים, נותנים לו מכות רצח, שוברים לו את העצמות, 5 דקות לא היה דיבור של לשון הרע, אתם יודעים מה היה קורה ב-10:06, היום מקבלים מברק, נתניהו מקבל מברק מנשיא איראן, אומר נשיא איראן, אומר לו, תשמע, איזה הרהורי תשובה עכשיו היה לי, מה דיברנו עליכם לשון הרע, מה הקפדנו עליכם, מה רצינו להרוג אתכם, אני עושה תשובה, אני כבר, יש מטוס מלא כסף, אני שולח אליך, תחלק לכל העניים של ארץ ישראל, אני ממש עושה תשובה גבורה, 5 דקות לא היינו מדברים לשון הרע, זה כבר היה קורה, מדוע? כי הסיבות האמיתיות להנהגת העולם, זה לא התיאטרון החיצוני, זה ידבר ככה, זה ידבר ככה, בסדר, לא, בסדר, יש להם, הם נהנים מזה, שישחקו, שישחקו את המשחקים האלה, זה כמו ילד שמשחק מונופול, קנית בתים, לא קנית בתים, אז זה בסדר, משחק זה בסדר, מותר לילדים להשיג את עצמם, אבל זה לא פועל שום דבר באמת בעולם, מה שפועל באמת בעולם, זה רק הנקודות האלה, התיקון של המידות, יהודי שותק, פגעו ביהודי, הוא שותק, מלמד זכות, באותו רגע הוא משנה אלפי הנהגות בעולם, אלפי גזירות הוא יכול לבטל מעל עם ישראל, באותו רגע שאדם שתק על ביזיון אחד, הגמרא אומרת, תולה ארץ על בלימה, מה זה תולה ארץ על בלימה? על מי שבולם פיו בשעת מריבה, שתקת, פגעו בך, ביזו אותך, שתקת, עכשיו אתה ביטלת גזירות ודינים מעל עם ישראל, בדבר הזה, זה הלימוד של ההנהגה האמיתית של העולם, זה הנקודה הראשונה הזה, והנקודה השנייה, ואיכן כל העם כנגד ההר, זה העניין של האחדות בעם ישראל, ותמיד צריך לזכור, האחדות לא מתחילה שנקים, פעם היה איזה קבוצה של צדיקים, אבל הם אמרו בוא נעשה כזה עמותה וגוף של לדבר על אהבה ואחדות, זה מאוד יפה, זה רעיון יפה, אבל מאיפה זה חייב להתחיל? זה חייב להתחיל מהעבודה הפרטית של כל אדם ואדם, שקודם כל קיים את דברי חז"ל לעולם מביא דן כל אדם לכף זכות, תלמד להסתכל בעין פרטית, טובה עין חיובית על השני, הוא לא בסדר, אתה רואה שהוא מתנהג לא בסדר, או בסדר, הוא לא מתנהג בסדר, אתה צודק, הוא כועס, הוא קנאי, הוא קמצן, הוא לא יודע, אולי הוא גוזל ממון, נכון, אבל תלמד עליו זכות, תראה, אני יודע איפה היהודי הזה, איפה הוא נולד, איפה הוא גדל, יכול להיות שמי שהיה גדל במציאות שהוא גדל, היה גונב או עושה דברים פי אלף ממנו, ובדרך כלל זה גם נכון, בדרך כלל זה גם ככה, סיבות חייו של האדם, הובילו אותו הרבה פעמים למקום שבו הוא נמצא, בכל הבחינות, נראה את זה, נלמד להסתכל בנקודה הזאת, זה היסוד והשורש של האחדות, ואי אפשר היה לקבל את התורה בלי האחדות, כי הקדוש ברוך הוא לא מתגלה לעם ישראל, גם הרחמים, החסדים, ההמתקות של הדינים לא מתגלים, קודם כל על ידי הנקודה הזאת של האחדות, זה נקודה אחת, נקודה נוספת שאנחנו רואים במתן תורה, שמראש חודש סיוון, עד מתן תורה, משה רבנו עולה להר סיני, מבית בסיוון, ג' בסיוון, ד' בסיוון, משה רבנו עולה להר סיני ויורד, נותן הוראות לעם ישראל, הקדוש ברוך הוא אומר לו, מה להגיד לעם ישראל, ומשה רבנו יורד, זה אז, הוא אמר לו, ציווה אותו על 3 ימי ההגבלה, 3 ימים, אל תקשו לאישה, תתכוננו, תתבלו במקווה, תתכוננו למתן תורה, רואים, 3 פעמים, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו,
כל פעם חוזר עליו, על איזה הזרה, עד שמשה, אחרי הפעם השנייה, משה רבנו בעצמו אומר, אמרתי את זה כבר לעם, אומר, אמרת ולך תגיד עוד פעם, מה זה? הוא אומר להם, תגיד לעם, פן יארסון לעלות אל ההר, מה זה פן יארסון לעלות אל ההר? הקדוש ברוך הוא קבע, גבולות למרגלות ההר, שכל אחד יהיה במקום שלו ובגבול שלו בשעה שיהיה מתן תורה. בשעה שהקדוש ברוך הוא יתגלה על הר סיני, לכל אדם היה את המקום שלו להיות. העם ישראל היה לו את המקום שלו. הכהנים היו קצת לפני עם ישראל. אהרון היה קצת לפני הכהנים. ומשה רבנו היה לפני כולם. כל אחד היה לו את המקום שלו. הקדוש ברוך הוא מזהיר, אומר למשה רבנו שלוש פעמים, לך תגיד לעם ישראל, פן יארסון לעלות אל ההר. מה זה פן יארסון לעלות אל ההר? פן ירוצו מהמקום שלהם לכיוון ההר. אם התורה, אם הקדוש ברוך הוא שלוש פעמים מזהיר את עם ישראל, סימן שיש פה איזו נקודה לא פשוטה. מה היה חסר להגיד פעם אחת? פן יארסון לעלות, תגיד להם שאסור להם לצאת מהגבול שלהם, מספיק. זה, למה, מה הסיבה שהקדוש ברוך הוא חוזר על זה שלוש פעמים? אלא פה יש, מסתתרת פה נקודה מאוד עמוקה. הקדוש ברוך הוא מגלה לנו יסוד מאוד מאוד עמוק בדבר הזה. בשעה שאדם מתחיל להרגיש בליבו קרבת השם, מיד האדם רוצה לרוץ ולהיות כל הזמן במדרגת הדבקות. מדוע? כי אין שמחה ואין תענוג יותר גדול לנשמה היהודית, מאשר להרגיש את הקשר ואת הקרבה לקדוש ברוך הוא. לכן, אם אנחנו מגלים שיש איזה עניין, דרך, שאנחנו יכולים להרגיש קרבת השם, מה אנחנו נרצה כל הזמן לעשות? לרוץ, רק לתפוס, אנחנו כל הזמן מחפשים סיבות, דרכים, איך אנחנו יכולים כל הזמן להרגיש את הקדוש ברוך הוא קרוב אלינו. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אמת, זה נכון, זה אמת. שתרגישו קרבה אליי זה אמת, אבל בד בבד תדע, יש דרך של עבודה ויש דרך של הדרגתיות להתקרב לקדוש ברוך הוא. אתה לא יכול לפרוץ את המדרגה שבה אתה נמצא וכביכול לגזול את קרבת השם. מדוע? כי הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא רוצה בסופו של דבר כולנו נטייל עם הקדוש ברוך הוא בגן עדן, החז"ל אומרים נלמד תורה, כולנו נשמע שיעור תורה מפי הקדוש ברוך הוא, ואם יהיה קושיות, יהיה מותר לנו גם להקשות על הקדוש ברוך הוא, כזאת קרבה עתידה להיות בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. אבל עכשיו זה לא העולם הזה, הכוונה, זה לא המדרגה הזאת של קרבת השם עכשיו. מה זה עכשיו? עכשיו הקדוש ברוך הוא, התורה מגלה לנו, זה עולם העבודה. עולם העבודה, הכוונה, תדע לך, יש לך את המקום שלך, את המדרגה שלך, ואתה לא יכול לפרוץ את המדרגה הזאת בכוח, אתה לא יכול לגזול את הקדושה, את ההרגשות של הקדושה, ואם הקדוש ברוך הוא כרגע מסתיר פניו ממך, תדע לקבל את הדבר הזה, כי זה מה שהוא רוצה כרגע ממך, עבודה במציאות של הסתרה, וזה יסוד מאוד גדול, שבמתן תורה, הקדוש ברוך הוא מגלה לנו את הדבר הזה, מגלה לנו פן יארסון לעלות אל ההר, הוא אומר למשה רבנו, אני יודע שיהיה להם תאווה עצומה ונוראית לרוץ אל ההר, ימות, לא אכפת להם, מרוב התאווה שלהם, להיות, להרגיש את השכינה, את הדבקות בשכינה, הם יכולים להגיע למצב כזה שגם אם הם ימותו לא יאכפת להם. יש כזה, זה בחינה של תאווה שאנחנו אפילו לא מכירים אותה בתאוות העולם הזה, שהיא כל כך עוצמתית, וזה הסוד של נדב ואביהו שמתו בקרבתם לפני השם. יש שם אור החיים הקדוש נורא מאוד, בפרשת אחרי מות, שם אור החיים הקדוש אומר דבר נורא מאוד, הוא אומר, מיטתם הייתה כמיטת הצדיקים, והם ידעו שהם ימותו, ולא היה אכפת להם מרוב הדבקות, מרוב הבערה שזה בער בתוך ליבם, הדבקות בקדוש ברוך הוא, לא היה אכפת להם למות על הדבר הזה, אבל הקדוש ברוך הוא לא רוצה את זה, הקדוש ברוך הוא רוצה וחי בהם, ולא באמת בהם. מה זאת אומרת? כן, במדרגה שלך, תלמד להשיג את המדרגה שלך, אם אתה לא יודע, תלמד, תלך לצדיקים, תלמד בתורה, לאט לאט, שאדם ילמד מה המדרגה שלו, תעבוד את הקדוש ברוך הוא, מהמקום שבו אתה נמצא, אל תחפש, ולא הלכתי בגדולות ובנפלאות ממני, אל תחפש מדרגות גבוהות, אם אתה באמת לא, ואתה לא נמצא שם, אם עדיין האדם לא תיקן את מידותיו, לא יצא מכל התאוות שלו, הקדוש ברוך הוא שמח בעבודה שלך, הוא לא אומר שלא שמח בך, אבל כרגע אתה צריך להיות פה, אתה עוד לא יכול להיות שם, אתה עוד לא יכול להיות במערה של רבי שמעון בר יוחאי, אתה עוד לא רבי שמעון בר יוחאי, בעזרת השם עוד חודש חודשיים כן, בינתיים עוד לא, אבל עכשיו אם אתה רוצה לקבל כל מיני השגות או הרגשות של קשר ודבקות עם הקדוש ברוך הוא מאוד מאוד
גבוהה, ברוך השם שאתה רוצה את זה, זה טוב שיהודי רוצה את זה, אבל בד בבד, תדע את מקומך האמיתי, תשאל את עצמך, יצאתי מהכעס, יצאתי מהגאווה, יצאתי מהתאווה הידועה, בוא תבדוק איפה אתה, אם אתה שם, אז בסדר, אין טענה כנגדך, אבל תדע לעבוד את הקדוש ברוך הוא מהמקום הזה, זה שהקדוש ברוך הוא כל כך חוזר על הנקודה הזאת, זה מלמד אותנו איזה יסוד עמוק יש בדבר הזה, שהיצרה תמיד רוצה להביא את האדם לעבוד את הקדוש ברוך הוא שלא לפי האמת שלו, לא לפי המדרגה שלו, ובדרך כלל זה הולך למעלה או למטה, או שנותן לאדם דמיונות, אתה כבר 80% רבי שמעון בר יוחאי, וזה עניין של שבועיים שלושה, אתה תהיה רבי שמעון בר יוחאי, ואשרי הדור שאתה חי בתוכו, ויכול להכניס את זה לאדם, ואדם, ברוך השם, יש לו 4 ימים שהוא עובד כמו רבי שמעון בר יוחאי, אבל זה 4 ימים, עוד 4 ימים, אתה בקושי תקום בבוקר, ואתה אפילו לא תדע מה זה הקופסאות השחורות שמונחות שם. אתמול הנחת תפילין, היית באצילות, היום אתה מניח תפילין, אתה לא זוכר בדיוק איך קושרים את זה, אתה גם לא זוכר מה זה. קופסאות שחורות, מה הם עושות פה קופסאות השחורות? ככה זה, ככה זה אדם, יום אחד, צי האורות, יום אחד, הוא בכלל לא יודע מה הולך איתו. עכשיו, אם אדם חשב בגלל 4 ימים של האור הגדול, הוא חשב שהוא רבי שמעון בר יוחאי, ביום החמישי הוא יישבר שהוא יראה שהוא לא רבי שמעון בר יוחאי. אבל אם 4 ימים, אתה מבין, כן, ברוך השם, השם נתן לי מתנה, אני אעבוד אותו בשיא השמחה, אבל אני יודע, עוד מעט אני אחזור לקטנות וצמצום מאוד גדול, עוד יבוא עוד יום אחד, הוא בקרוב יבוא, שאני אפילו לא יודע מה אני עושה בכלל, אני רק אניח מכוח ההרגל, אבל אני לא יודע מה עושים שם עם התפילין האלה בדיוק, אומרים קריאת שמע, אומרים היוויה כי אביאך, מה בדיוק אומרים שם? אדם לפעמים בולבל, הוא לא יודע בכלל את הדברים האלה. אז זה, איזה חשיבות גדולה שאדם, לאט לאט ילמד להשיג, להכיר את המדרגה שלו, וגם מהצד השני, שלפעמים היצר הבא ומחשיך לך קצת, ואז נדמה לך שאתה הכי גרוע בעם ישראל, אז פה גם תלמד, לא, אתה לא הכי גרוע בעם ישראל, נכון, יש לך ימי חושך, ימי אור, ואי ערב, ואי בוקר, יש ימי אהבה, ימי שנאה, לפעמים נפתח לאדם, לפעמים נסגר לאדם, זה ההנהגה, זה לא שעכשיו אתה הכי גרוע, אתה לא הכי גרוע, אתה גם לא הכי צדיק, תעבוד את הקדוש ברוך הוא, תלמד לעבוד את הקדוש ברוך הוא מהמקום האמיתי שלך, מהמדרגה האמיתית שלך, ובאמת זה השמחה הכי גדולה של האדם, שאדם מבין את זה. לא, גם לא באים אליי בטענות, לא מקפידים עליי, אבל יש יצרה שתמיד רוצה להסיט את האדם מהמקום האמיתי שלו. אז מי, לפעמים הוא מפתה את האדם להאמין שהוא כבר משה רבנו, דוד המלך, רבי שמעון בר יוחאי, איפשהו ביניהם, משהו בהתקללות של שלושתם, ולפעמים הוא לוקח את האדם לצד השני, הוא אומר לאדם, אתה לא יהודי, אתה גוי, אתה סכיזופרן, אתה הכל, אז מתחיל להכניס את כל הדיכאונות לאדם. צריך לדעת, לא, אני לא משה רבנו, ואני גם לא המשוגע הכי גדול בעולם. אני יהודי, משתדל לעבוד את הקדוש ברוך הוא מהמקום שלי בשמחה. זה פן ירסון לעלות אל ההר, זה הנקודה, שאדם צריך ללמוד להכיר את המקום האמיתי שלו, ולעבוד את הקדוש ברוך הוא מתוך המקום האמיתי שלו. אתה, לא עליך מוטל, את המלאכה לגמור, ואין אתה רשאי להיבטל ממנה. מה הכוונה? אף אחד לא ביקש ממך להיות עכשיו משה רבנו. אבל תדע לך, אין לך רשות להתבטל מהמלאכה. תעשה מה שאתה יכול במקום שבו אתה נמצא. זה היסוד של פן ירסון לעלות אל ההר. אנחנו לומדים לאט לאט להכיר בעצם את דרכי ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. שזה מה שאמרנו, זה התורה. התורה מלמדת אותנו. עוד נקודה אחת, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, לפני מתן תורה, הוא אומר לו, אומר למשה רבנו, לך רד ועלה אל ההר. בפשטות, לך רד ועלה להר, משה רבנו היה על הר סיני, ועכשיו הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך רד אל העם, תכין אותם ותעלה בחזרה. זה בפשטות פשט הדברים. אבל דורשים את זה, לך רד ועלה. זה מה שרבנו אומר, תדע לך. זה למעשה סדר העולם. סדר העולם זה לך רד ועלה. זאת אומרת, כדי לעלות, אתה חייב לרדת. תכלית הירידה, עלייה. כל הסיבה שאתה ירדת, זה כדי לעלות. אז רבנו שגילה לנו את היסוד הגדול הזה, שאדם חייב, לפני העלייה הרוחנית, אדם חייב, לפני זה לעבור ירידה, הוא גילה לנו, תדע לך, זה לא עשית טעות, לכן אתה יורד. עכשיו היצר הבא ואומר לך, בשעת הירידה, מה עשו בך, לא רוצים אותך, תורות שלמות, ליקוטי סמך מהם בעיון יש שם, בתורות האלה. תהיה עצוב, תהיה מדוכה, כל הדמיונות של העולם. מה באמת הנקודה? מה הנקודה? קודם כל, היסוד הראשון זה שהקדוש ברוך הוא, רבנו גילה לנו, שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם בדרך של ירידה ועלייה. זה הכרח המציאות. הכרח המציאות
שיהיה זמנים של ירידה ושיהיה זמנים של עלייה. ואדרבה, ולפני עלייה חייב להיות ירידה. זה הבחינה, לך רד ועלה אל ההר. אתה חייב לרדת לפני. יש פה שאלה גדולה. קיבלנו, אם רבנו אומר את זה, התורה אומרת לנו, מקבלים. אבל פה קצת להתבונן. למה זה צריך להיות ככה? מה הסיבה שצריך להיות לפני עלייה ירידה? ורבנו כתב על זה כמה וכמה תורות על, על, על הדבר הזה, שחייב להיות ירידה. מדוע צריך להיות ירידה לפני העלייה? ובאמת יש פה נקודה עמוקה, מסתתרת פה נקודה עמוקה. בשעה שאדם נמצא בעלייה, בעשייה, ברוך השם, הולך לו טוב, אנחנו מדברים עכשיו על יהודי, צדיק, ירא שמיים, עובד את הקדוש ברוך הוא. יש כלל גדול מאוד, הולך לו טוב, הוא עובד את הקדוש ברוך הוא, אבל צריך לדעת כלל גדול. מצד חטא אדם הראשון, ומה שהוספנו עוד קצת במשך הדורות כל אחד ואחד, ברגע שלאדם הולך טוב, הוא עובד את הקדוש ברוך הוא הכי טוב בעולם, והוא עושה התבודדות, והוא עושה חשבון הנפש, ולא יהיה מצב, לא יכול להיות מצב, שלא יהיה לו איזושהי בחינה של גאווה שתיכנס בתוך העבודה שלו. לא באים אפילו אליו בטענות אל האדם, זה מציאות. בחטא אדם הראשון, נכנס יצר הרע בתוך הנשמות, בכמה בחינות יש את זה, חזל מגלים לנו, בכמה בחינות, אחד הבחינות, הולך לך טוב, תדע לך, אנחנו רוצים שנצליח, אנחנו רוצים שילך לנו טוב, ורצות שתמיד ילך לנו טוב, אבל בד בבד, תדע, בד בבד, בשעה שהולך לך טוב, יש יצרם, שמיוחד של, לזמנים האלה שהולך לך טוב. מה זה היצר הרע הזה? היצר הרע הזה, אתה כמעט לא מבחין בו, קשה מאוד להבחין בו, אבל כל יום שהולך לך טוב, הוא בא ואומר לך דיבור אחד, פעם, פעמיים ביום זה מספיק לו, תראה מי אתה, תראה את אשריך, היום כבר שלושה אנשים אמרו לך כבוד הרב, ביום שני כבר שישה אנשים אמרו לך כבוד הרב, אתה יודע מה קורה ביום שלישי? אם יהיו תשעה אנשים ביום שלישי שיגיד לך כבוד הרב, זה חזקה, לא כתוב בגבר, יש מחלוקת אם פעמיים זה חזקה, שלושה פעמים זה חזקה, בוא נחמיר שלוש פעמים זה חזקה, לא פעמיים חזקה, הנה יש פה שלושה ימים, שלוש פעמים, וזה לא, זה לא שלוש פעמים, זה שלושה ימים, אני החמרנו את כל החומרות, יש פה כבר יום ראשון שלוש פעמים, יום שני שש פעמים, יום שלישי תשע פעמים, ביחד זה יוצא כבר 18 פעם, שלושה ימים, זה בחינת שלוש של חזקה, 18 פעם מול כבוד הרב, זאת אומרת, מה המסקנה? שאני באמת כבוד הרב. ביום רביעי, אוי ואבוי מי שלא יגיד כבוד הרב. סבא, הנקודה שביום רביעי זה כבר תהיה הקפדה, איך אתה לא אומר כבוד הרב? עכשיו צריך לדעת, שבאתי את זה לפני שנים, מאדמו"ר מפריסו, הוא אמר לי את זה, זה פלא גדול, אבל בכל הגדולים זה גם כן היה את הנקודה הזאת, כמובן לפי מדרגתם, לא לפי מדרגתנו, אנחנו סתם שטוטניקים, זה שלושה ימים אנחנו כבר מתפלים, ככה האדמו"ר מפוריסוב פעם אמר לי, פעם אמר, אדם הולך ברחוב שלושה ימים, לא היה לו איזה צמצום, לא היה לו איזה סתירה שהוא קיבל, אחרי שלושה ימים הוא מתפלל, למה אנשים לא משתחווים לו? אז ככה זה הולך, אדם הולך לו טוב, מיד נכנסת הגאווה בתוך האדם. רבנו אומר דבר נורא, אומר, איך מתקנים את הגאווה? האדם צריך להשתדל כמובן מצד עצמו לתקן את הגאווה שבתוכו. כל אחד צריך להשתדל בזה. אבל יש מקומות, יש דקויות של גאווה שאנחנו לא יכולים לתקן אותם. אתם יודעים למה אנחנו לא יכולים לתקן אותם? כי אנחנו לא מבחינים בהם. אין לנו ראייה והבחנה לגבי הנקודות האלה. לכן צריך שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו. והוא עוזר לנו. הוא רואה שאדם רוצה ללכת בדרך האמת. מהי העזרה? העזרה... שלפי הצורך, פתאום עשיית הדשמיים מסתלקת מהאדם. היא רק מסתלקת מהאדם, פתאום האדם רואה, מה זה? בואי, שלושה ימים, יש לי מוכין, אני מחדש חידושים בתורת הסוד, אני רואה פה ממש עולמות, שמות, כוונות, ייחודים. טיפה גאווה נכנסה ביום הרביעי, הוא יפתח את הספר, הוא יהיה קשה לו לצרף את האותיות למילה. זה נקרא שמיד מצמצמים את האדם. ועד הבא, זה הזכות של האדם שמצמצמים אותו. למה? כי כל הירידה זה סיוע בעצם לעלייה הבאה, שבשעת הירידה, היצר הבא ואומר לך, הנה אתה רואה אותה בירידה, תהיה מדוכה, תהיה עצוב, אתה ספק אם אתה יהודי בכלל, בוא תבדוק במשפחה שלך, אולי אתה בכלל לא יהודי, ואם אתה יהודי, אז טוב, אז יש נידחים גם בעם ישראל, היו תמיד היו כאלה, אתה מהאלה, אתה מהאלה, לא, זה לא כך, זה לא יודע, יש ירידה, זה לא בגלל שעכשיו רוצים להגיד לנו שאנחנו גורים בעולם, רוצים להגיד לנו משהו אחר, לא שמת לב, לא ביררת, לא הבחנת, היה לך מחשבות של גאווה, התחלת להיכנס לגאווה, הקדוש ברוך הוא מרחם עליך, הציל אותך. יש לי ידיד מאוד טוב, בקריאת ספר, לפני כמה שנים הוא בא ואומר לי, תראה, אני אספר לך סיפור, סיפור אמיתי.
אומר, אני איזה חודש ימים, ממש אף אחד בקריאת ספר לא היה במדרגה הרוחנית שלי. כל בוקר אני קם, 2:30, 3 לפנות בוקר, התבודדות, לומד תורה, בעלות השחר אני כבר במקווה, לומד שולחן ארוך, תפילת הנץ, מה זה תפילת הנץ? איזה אורות נפתחים, אני באצילות, כל תפילת הנץ, חודש ימים. אומר, ככה הוא מספר לי, אחרי חודש כזה, שהוא כל בוקר קם ב2:30, 3, כולו קודש הקודשים, הוא חוזר הביתה, ב7:30 בבוקר, הוא חוזר הביתה אחרי התפילה, חוזר הביתה. ככה הוא מספר לי, הוא אומר, ראיתי אברך, יוצא עם התיק של התפילין מהבית, הולך להתפלל. עברה לי רק מחשבה אחת, יהודי מתפלל ב7:30? ככה, יהודי מתפלל ב7:30? אז אמר, הידיד שלי אמר לי, אתה יודע כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותי? אתה יודע מה הוא גילה לי? למחרת הוא גילה לי שיהודי גם מתפלל ב9:30. או למחרת אני קמתי ב9:30 בבוקר. עשיתי את כל זה רק להספיק רגע אחד, דקה לפני סוף קריאת שמע, להגיד את זה בלי תפילין, בלי זה, רק להגיד את קריאת שמע בזה. אמרתי לו, רחמו עליך שקמת ב9:30, הייתי גם יכול לקום ב12:30. היית רואה שיהודי לפעמים גם ב12:30 קם, לא רק ב9:30 יהודי קם. אמרתי לו, זה סימן שבשמיים אוהבים אותך. אם היית ממשיך לקום, זה מכיוון שבשמיים כבר לא מעוניינים בך. זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, לך רד ועלה אל ראש ההר, כדי, תודה רבה, כדי לעלות, אדם חייב לקבל את הצמצום הזה. הצמצום זה לא להכניס אותנו עכשיו לדיכאונות, ולהיכנס לספקות על היהדות שלי, אולי אני סכיזופרן, אולי יש איזה סוג של קליפה ערב רב שנכנסה בעם ישראל, כל מיני סברות שהליקוטי סמך מהם מכניסים בתוך האדם, לא. אתה בצמצום, אתה בהסתרה, אתה לא שמת לב, אף אחד לא בא לך בטענות, תבין, נכנסת לגאווה, נכנסת קצת לדמיונות, ירגישו שאתה לא באיזה דרך של דמיונות, יראו לך את המקום האמיתי שלך, תעשה תשובה, תגיד לקדוש ברוך הוא, אני מבין, טעיתי, תמשיך הלאה. אל תעשה מזה עכשיו תורות שלמות של דיכאונות ושל עצבויות וחרדות, וקדוש ברוך הוא לא רוצה אותי והוא שונא אותי וכן הלאה. זה הכל סיפורים של הסמך מן שמסבר את זה לאדם. אלא, לכן רבנו הדגיש לנו את הנקודה הזאת, לך רד ועלית, שאתה חייב לעבור את, אתה חייב לעבור את הדרך הזאת. זה הדרך. אמר לי לפני כמה שנים, אמר לי, אדמו"ר מפריסוב, דבר נורא. הוא אומר, לא היה אדם בעולם שלא היה חייב לעבור את הדבר הזה. אפילו, הוא אמר לי, אפילו משה רבנו היה צריך לעבור את הדבר הזה. לא, הוא אמר, אחד הדוגמאות שהוא אמר לי, זה פלא פלאות, הדבר הזה. הוא אמר, משה רבנו, יש מישהו שתיקן את המידות שלו יותר ממשה רבנו? התורה מעידה עליו, והאיש משה ענב יותר מכל האדם על פני האדמה. כולנו מבינים איזה רחמים משה רבנו, איזה אהבת ישראל יש למשה. יש מישהו שאפשר להגיד שתיקן את המידות שלו יותר ממשה רבנו? בפשטות אין, פשוט אנחנו לא יכולים. משה רבנו זה שלמות של תיקון המידות הלא טובות. משה רבנו התווכח עם הקדוש ברוך הוא, תכניס אותי לארץ ישראל כך, תכניס אותי, פעם הוא ביקש ממנו טובה, תן לי להיכנס לארץ ישראל. הוא אמר, לא, אתה לא יכול, כי המלכות כבר של ישוע בן נון. אין מלכות נוגעת ברעותה. הוא אמר, טוב, אני אכנס בתור תלמיד. הוא אמר לו, זה לא הולך. טוב, אני אכנס בתור ציפור. הוא ביקש את כל הבקשות שבעולם, איך להיכנס לארץ ישראל, משה רבנו. אחד הבקשות האחרונות הוא אמר לקדוש ברוך הוא, בסדר, אתה יודע מה, אני מוכן, אם אתה אומר שיהושע בן נון צריך להיות המנהיג ואני התלמיד, אני מקבל על עצמי, אני יהיה התלמיד ויהושע בן נון יהיה זה. אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא עשה תרגיל למשה רבנו, איזה תרגיל הוא עשה לו, הוא אמר, משה רבנו ויהושע בן נון עמדו ביום האחרון של החיים של משה רבנו, עמדו ביחד בפתח האוהל, הקדוש ברוך הוא פתאום קורא ליהושע בן נון להיכנס לאוהל מועד, טוב, ישוע בן נון נכנס לאוהל מועד. אומר הקדוש ברוך הוא לישוע בן נון, עכשיו שאתה יוצא החוצה, משה רבנו ישאל אותך מה אמרתי לך. תגיד לו שאין לך רשות להגיד לו, אין לך רשות להגיד לו מה שאני אמרתי לך. זה דבר סודי, משה רבנו אסור לו לדעת את זה. ישוע בן נון אין לו ברירה, לא נעים לו, אבל אין לו ברירה, יוצא החוצה. אומר למשה, משה רבנו כמובן ישר שאל אותו, מה הקדוש ברוך הוא אמר לך? אמר לו, מחילה, משה, אין לי רשות להגיד לך. באותו רגע, אומר המדרש, משה רבנו הרגיש בלב צביטה של קנאה. מה? הוא יודע מה שאני לא יודע? הוא קנאה. מדרש חזן לפועל, הרגיש צביטה של קנאה. כשמשה רבנו הרגיש את הצביטה הזאת של קנאה, הוא מיד אמר לקדוש ברוך הוא, טוב 1,000 מיטות ולא קנאה אחת בלב. וקיבל על עצמו את המיטה שלו. כל זה, קודם כל, בפשטות זה גם היה תרגיל שעשו לו, שזה פלא פלאים התרגיל הזה, מה שהקדוש ברוך הוא עשה למשה רבנו. אבל אמר לי, אדמו"ר מפוריסוב, אמר לי,
אבל מה עומק הדבר? הקדוש ברוך הוא הביא את משה רבנו לידי קינה, מה זה קינה? רגש שלילי. בסדר, אנחנו אצלנו זה דבר מצוי, אבל צריך לדעת שזה משה רבנו, אין מציאות של קינה. משה רבנו כבר זיקח את המידות שלו, כבר 40 שנה, הוא כבר, אין לו תחינה של רע. עכשיו, ביום האחרון שלו, שהוא צריך, ברור השם, להגיע לכל העולמות הכי גבוהים. עכשיו, איך הוא עוזב את העולם? עם קנאה הוא עוזב את העולם? אמר לי ככה, אמר לי אדמו"ר פוריסוב, גם משה רבנו, כדי לקבל את גודל המדרגה של פטירתו, של משה רבנו, היה צריך לעבור איזו צביטה של ירידה כדי לעלות. זה הבחינה לכת, אפילו אצל משה רבנו הראינו את הנקודה הזאת, אצל הצדיקים הכי גדולים. ובאמת רואים אצל צדיקים מאוד מאוד גדולים, שהיו צריכים לעבור את הדבר הזה. לכן צריך לדעת, לך רד ועלית, שתכלית הירידה זה עלייה, זה לא איזה בעיה אישית של כל אחד מאיתנו, אלא זה סדר הנהגה. זה צריך להבין את זה, זה סדר הנהגה, לא להיבהל. יש לי עכשיו ירידה, לא להיבהל. אני לא עזבתי את הקדוש ברוך הוא, הוא לא עזב אותי. אני, כדי לקבל את המדרגה הבאה, אני צריך לעשות איזה בירור. הבירור הזה יעשה בתוכי. פתאום אני אבין שאני, ברגע שהקדוש ברוך הוא עוזב אותי, אני חסר אונים, אני לא יכול לעשות שום דבר. כמה ימים הוא לא עזב אותי, הייתי בטוח שאני כבר זה, אני אעזור לרבי שמעון ולתיקון העולמות, יחד עם משה רבנו. אני ורבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר נפתור את העולם מן הדין. יש כזה דבר, אדם יכול להגיע לדמיונות האלה. לכן, הירידה זה לבירור נקודת האמת של האדם. ובאמת, כשאדם זוכה להבין את זה, אז מתברר אצל האדם קשר יותר עמוק ופנימי עם הקדוש ברוך הוא. נגיד לסיום, אני אספר לכם, ולפני, ברוך השם, תודה לקדוש ברוך הוא, אבל לפני שבועיים לימדו אותי מה זה חוסר אונים בצורה חריפה, ברוך השם זיכה אותי להיות כמה ימים חולה בצורה באמת לא רגילה. בא אלי איזה ידיד, ככה הייתי ממש חצי מטושטש, חצי בעולם הזה, חצי לא בעולם הזה, ברוך השם, אז בא אלי איזה ידיד ואמר לי, זה דבר תורה מהספר אש מוהר"ן של הרב. אמרתי לו, הדבר תורה הזה כל כך חיזק אותי בתוך כל הדבר הזה, שאני חושב שזה משך לי את הרפואות. למרות שהיה עוד נס בכל זה, בכל המהלך הזה. ספר, אפשר לספר ניסים. כי גם היה איזה עניין הזה. הרב כותב שם, באש מוהר"ן, שדוד המלך, עד גיל 28, כל ימי חייו סבל בזיונות נוראים, יש ילקוט, זה מדרש, ילקוט שמואל, שכתוב שם, כל הסיפור, שישי, אביו של דוד המלך, וכל האחים, הם היו בטוחים ב-100% שדוד ממזר. זאת אומרת שבעצם דוד זה הבן של ישי, וישי סבר שבכלל אשתו התעברה ממישהו אחר. עכשיו כל זה היה תרגיל, זה היה איזה מהלך שהקדוש ברוך הוא עשה, ישי לא ידע שדוד הבן שלו, הוא היה בטוח שהוא ממזר. נוכרי הייתי לבני אמי, זה כתוב בילקוט שמואל, שזה הולך על הנקודה הזאת. בגיל 28, חוץ מזה, והוא היה הבן השמיני, היו שבעה בנים יותר גדולים ממנו. בגיל 28, ששמואל בא למלוך, להמליך בן, מבן ישי, אז הוא בכלל לא היה לו אפילו אב ואמינה לישי, להביא את דוד. הוא לא הביא אותו, הביא את כל השבעה בנים, הוא לא אומר, זה לא בן שלי בכלל. מה אני אעשה שאשתי, השם מרחם עליה, השם, אני לא יודע אם יסלח לה אי פעם, ככה ישי חושב. הוא מביא את השבעה בנים, השם לא נשפך על אף אחד מהבנים. אז הקדוש ברוך הוא, אז שמואל הנביא אומר לי, ישי, הקדוש ברוך הוא לא טעה, הוא אמר לי, אחד מהבנים שלך הולך להיות מלך על ישראל, תקרא לו, הוא אומר, למי אני אקרא? בסוף הוא מתחיל לחשוב, הוא אומר, רגע, יש לנו עוד שער אחד לנו, יש לנו עוד מישהו, איזה שבבניק, מסתובב שם בדיר, אבל ישי עכשיו אומר, לא נעים לו להגיד זה, אבל זה לא הבן שלי, זה ממזר, אני לא גילינו את זה כל השנים, אבל זה לא הבן שלי. הוא אומר, עוד שער לנו, יש לנו שם איזה שערית אחת, מסתובב בדיר. לך אתה, אז שמואל הנביא אומר לו, לך תקרא לו. הוא מאנוס הוא קורא לו, הוא בכלל לא התכוון להביא אותו, אנוס הוא קורא לו. כשדוד המלך בא, שמואל הנביא ראה אותו, שמואל ניבל שהוא ראה אותו. למה? דוד המלך היה אדמוני, הוא כל הזמן היה בוער. עכשיו אף אחד לא ידע שהוא בוער לשם, זה לא ידעו. רק מה ראו? מאדם שכולו יש התלהבות, מה, מי זה? זה שבבניק, ככה קראו לו. תרבות רע בבית ישי. ככה קראו לדוד המלך, 28 שעה, זה השבבניק של בית לחם, זה היה דוד המלך. היה שם איזה נזק, היום הוא לדוד, תשלם. דוד המלך מוציא ומשלם, נו. לפחות יש לו תקווה שהוא משלם על ההזקים שהוא עושה. הוא ישר משלם, הוא לא עושה את זה, אבל הוא משלם. כשהוא בא לשמואל,
אז שמואל הנביא נבעל ממנו, ולמה הוא נבעל ממנו? הוא ראה אותו אדמוני, הוא אמר זה שופך דמים, זה יהיה מלך על ישראל, אני לא יודע מה הוא יעשה פה, הוא יהרוג את כולם. אז הקדוש ברוך הוא אמר לשמואל הנביא, אתה יושב ומשיחי בא, קום על רגליך. אז הקיב את שמואל הנביא לקראתו, ואז השם נשפח עליו והמליך אותו להיות מלך, ואז דוד היה בן 28, אז התברר פעם ראשונה לאישי ולאחיו כל הטעות שלהם, משמיים גילו להם שזה הכל היה טעות, כי באמת ודאי שאישי היה האביב של דוד המלך, אבל היה שם תרגיל שלם שעשו משמיים, היה שם איזה תרגיל, ואז בגיל 28 התברר את זה, אז עד עכשיו הוא ישן בדיר, דוד המלך, בדיר, מה זאת אומרת הוא ישן בדיר? הדיר זה ראשי דבות, רשע דלא התיידע, אף אחד לא משיג את הנשמה של דוד המלך, אתה לא מבינים אותו, אז, אבל עכשיו שהתברר האמת, אז הרב אמר, טוב ברוך השם, אחרי 28 שנה של ביזיונות וזה, אז המליך אותו למלך, ברוך השם המשפחה מתחילה לעכל את זה, אפשר לקבל אותו, איך שרק קצת מקבלים אותו, מתחילים לעכל את הדבר הזה, פתאום קם עליו שאול המלך, עכשיו, עד עכשיו לפחות הוא היה חלישון בדיר, עכשיו שנתיים שאול המלך רודף אחריו, הוא בכלל איפה הוא ישן? בערי חברון הוא ישן, עכשיו הוא מחפש בערי חברון, מי שמכיר את זה, זה הכל שם הסלעים, כל לילה הוא והאנשים שלו מחפשים איזה אדמה רכה קצת, יש לו סק שינה, שנתיים, אז עד גיל 28 קיבל את כל הביזיונות של העולם, ברור השם הוליך אותו להיות מלך, מה קרה לו? עוד יותר עכשיו הוא מקבל, עכשיו גם מאיימים עליו על החיים שלו, רוצים להרוג אותו ורודפים אחריו, ואז היה המקרה עם נבל הכרמלי, נבל הכרמלי היה אדם מאוד עשיר, באחד היישובים שם בכרמל, שוב כרמל שנהיה בערי חברון, והיו לו הרבה אדרים, ודוד המלך היה שומר עם האנשים שלו על האדרים שלו, הוא היה שם, אז הוא היה שומר את זה ממילא, יום אחד לפני ראש השנה הוא נשאר בלי אוכל ומזון, דוד המלך והאנשים שלו, והוא שלח 10 מהנערים שלו, מהאנשים שלו, שיבקשו מנבל הכרמלי שיביא להם אוכל לראש השנה, והוא אמר לו, ואני אחזיר לך את זה אחרי ראש השנה, עכשיו נתקנו, שבאו הבחורים של דוד אל נבל הכרמלי, כשמו כן הוא, התחיל לבזות את דוד המלך, אמר לו, מי? למי אני אתן אוכל? לבן אישי? מי זה בן אישי? מי זה דוד? זה עבד מורד באדוניו, הוא רוצה לקחת לו את המלוכה, איזה השבבני כזה של בית לחם, התחיל לבזות אותו, טוב, אנשים ראו ככה, אנשים של דוד, באו ואמרו זה לדוד המלך, דוד המלך היה צדיק מאוד גדול, אבל בד בבד הוא היה אדמוני, אין מה לעשות, הוא אדמוני, הוא אמר, יש פה הלכה בעם ישראל, הולך על פי דין תורה, מה ההלכה אומרת? מלך דן יחידי, מלך דן יחידי, אני דן אותו למיטה, לא רק אותו אני דן למיטה, דוד המלך אומר, גם את הכלבים שלו אני ארוג, לא אשאיר לו משתין בקיר, שם זה המושג, שעל משתין בקיר זה כלב, אמר לו, גם את הכלבים שלו אני ארוג, לא רק אותו אני ארוג, סיפרו את זה לאשתו של נבל, קראו לה אביגייל, סיפרו את זה, והיא באה מיד המיסה 10 חמורים עם אוכל ומזון, ובאה לדוד המלך, הוא בלילה, הוא כבר הלך לקראת נבל, והם נפגשו באמצע הדרך, דוד ואביגייל, אז אביגייל אמרה לו, היא קודם כל התחילה להתפלפל איתו בהלכה, היא אמרה לו, זה שבעלי נבל כשמו כן הוא, אני מסכימה איתך, אבל מי מרשה לך להרוג אותו? אמר לה, מי מתיר לי להרוג אותו? יש הלכה, המלך דן יחידי. זאת הייתה הנביאה, הבינה יתרה ניתנה לנשים, התחילה להתפלפל עם דוד בהלכה. אמר לו, דוד, תראה, אתה המלך ואני מתבטלת אליך, אבל אם אפשר להעיר לך משהו בהלכה, אני לא יודעת אם למדת נכון את הסוגיה הזאת. היא אמרה לו, נכון שיש הלכה, המלך דן יחידי, אבל מלך דן יחידי רק שעוקר מלכותו על ידי רוב עם ישראל. בינתיים רק השבט יהודה מכיר במלכות שלך, אבל שאר השבטים עדיין לא מכירים במלכות שלך. אז אין לך את היתר של מלך דן יחידי. מה אמר לדוד המלך? ברוכה את לשם. הודה לה על הדבר הזה שהיא תקנה אותו. טוב, אז היא תקנה אותו. אבל אז היא אמרה לו, אבל היא אמרה לו דבר נוסף. היא אמרה לו, וידעתי כי עשו יעשה לך השם בית. ואני יודעת שהקדוש ברוך הוא בונה בית מלכות נצחית לך. היא אומרת, היא הייתה נביאה. היא אמרה לו את הדבר הזה. זה כתוב, וידעתי כי עשו יעשה לך השם בית. אז הרב אמר על הדבר הזה, מה היא אמרה לו אביגיל לדוד? היא אמרה לו, דוד, אתה לא הבנת. הקדוש ברוך הוא באמת רוצה לבנות לך בית מלכות נצחית. איך הוא בונה לך את הבית מלכות נצחית? על ידי הביזיונות האלה שמבזים אותך. על ידי זה שנבל, שהוא מצד עצמו נבל, היא אומרת לו. היא ידעה מזה בעלה, היא אמרה את האמת, הוא נבל. אבל זה שהוא מבזה אותך, ככה יבנה לך בית בישראל. בלי הביזיונות האלה, בלי זה שאתה צריך לישון בסק שינה, בערי חברון ורוטפים אחריך, הבית שלך, המלכות שלך לא תחזיק מעמד,
ואמרה לו, שאול המלך, שהמליך אותו להיות מלך, כל עם ישראל קיבל את המלכות שלו. מכיוון שנתנו לו את הכבוד וכיבדו אותו, לכן גם מהר מאוד הוא עבר מהמלכות. היא אמרה לו, בלי, זה הרב אמר, בלי הרבה צמצומים, בלי הרבה ביזיונות, היא אמרה לו, לא תחזיק, לא יהיה לך שום בית, לא יהיה לך בית מלכות. מכיוון שהקדוש ברוך הוא באמת רוצה אותך, ורוצה לבנות לך בית מלכות נצחית, שבאמת כל המלכות של עם ישראל תהיה ממך, לכן תדע לך, הכללות האלה שבעלי קילל אותך, זה הבנייה של הבית שלך. אין דרך אחרת לבנות בית. אז הרב אמר, שדוד אז הבין, שכל ימי חייו, כדי שיהיה פה מלכות נצחית, כל ימי חייו הוא יצטרך לסבול ביזיונות ורדיפות וניסיונות, עד שהגמרא אומרת, עד כמה הקדוש ברוך הוא אוהב את דוד המלך? הגמרא במסכת ברכות, אפילו פעם אחת בימי חייו, אומרת הגמרא לו, חלם חלום טוב. שיהיה לו איזה רגיעה בנפש, הוא חלם איזה חלום טוב, אפילו זה לא נתנו לדוד המלך. כל לילה היה חולם חלום רע, אפילו בשינה לא היו סביב אותו. אז דוד המלך לקח את כל הצמצומים האלה, כל ההסתרות האלה, לקדוש ברוך הוא. אז מתוך זה נבנה הבית של דוד המלך. ככה זה היה שיחה שלמה שהרב דיבר על הנקודה הזאת, שאין דרך אחרת. אז היה באותו יום, אספר לכם מעשה, שהיה למחרת, זה היה ביום שלישי לפני שבועיים, למחרת, זה מתקשרים אליי עם משפחה, ומספרים לי, אומרים, תשמע, כל התקשורת מדברים על הרב שלך. אמרתי, מה מדברים? לא, עזבו אותו? עזבו אותו, כן, אבל יש עניין חדש. עכשיו החליטו שהרב מחלק תרופות, וזה, ראש אגודת הרוקחים, כל הערוצים יוצאים, איזה פשע זה, מי יתיר לו בכלל לחלק איזה תרופות? יצאו עליו בלשון מאוד חריפה, אז איזשהו מחלק טיפות, מחלק כל מיני דברים. אז אמרתי למישהו מהמשפחה שלי, אני אגיד לכם, אני אסביר לכם, איזה כבר כמה ימים עזבו אותו בשקט, הרב לא יכול לסבול את זה, הוא אמר, אני חייב לעשות איזה משהו כדי שיבזו אותי, חייב לעשות זה, יצא בהכרזה שיש לו את התרופות שמרפות את כל המחלות שבעולם, כולם קמו עליו באש גדולה, אמרתי, מה אני אעשה, מה אפשר לעשות, הוא כבר כמה ימים, עוזבים אותו בשקט, הוא לא מבין, מה זה, אין, הוא ככה, כל מיני מקשיב עם האוזן, יש מספיק ביזיונות, יש מספיק צמצומים, לא מדברים עליי, עזבו אותו, אז הוא אמר, אני חייב לעשות משהו, והתחילו לבזות אותו. זה אני אמרתי להם, אבל אני רוצה לספר לכם מעשה שהיה לי איתו. ברוך השם, תודה לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא שם אותי על המיטה שלושה ימים, בצורה מאוד מאוד חריפה. כל דבר שאני מכניס לפה, מיד מקיא אותו, שלושה ימים רצוף. זה כבר נתנו לי אינפוזיה, לקחתי למיון, זה כבר היה עיבוד נוזלים בצורה חריפה. עכשיו, אף אחד לא יודע גם איך לעצור את זה, זה לא נעצר בכלל, בכלל לא נעצר. אחרי שלושה ימים, ידיד שלי היה אצל הרב, בערב, וסיפר לו את זה. אז הרב אומר לו, לי יש לי אבקה. אבקה, זה אף פעם לא שמענו, עכשיו יש לי אבקה. טוב, בסדר, מיד הוא שלח אותי, באחד בלילה הגיע אליי האבקה. אמרתי, אבקה, אני לא יכול לעשות שום דבר, אבל אני עכשיו מתחיל להתעסק עם אבקות. שאלתי, מה עושים עם האבקה הזאת? שמים את זה בתי שוטים את האבקה הזאת. אמרתי, אני יודע מאיפה הביא את האבקה הזאת, אבל אמרתי, טוב, הרב אמר, אני אקח את זה. רק מצד זה שהרב אמר, אני אמרתי, אבל שום תרופה לא מוצאים לדבר הזה. ברבע לשתיים בלילה עשו לי את הקוסטי, ככה זה הסיפור. 5:55, אני לא מגזים, הכל עבר. הכל עבר ב5:55, זה כאילו, שגמרתי את הקוסטי, לא עברו 5 דקות. הפסקתי להקיא וכל התופעות האלה. הייתי עוד 3 ימים חלש מאוד, אבל כבר בלי התופעות האלה. בית הפוטל, מה קורה פה? בבוקר שאני קם, מתקשרים אליי מהמשפחה ואומרים לי את כל הסיפור הזה, אמרתי להם, תראו, זה מה שהרב אמר, זה הביזיונות, אבל אמרתי להם, תראו, הלילה הזה ראיתי נס, אמרתי, קיבלתי את האבקה, אני לא אומר את זה בלשון גוזמה, לא עברו 5 דקות, הכל עבר, אני בעצמי לא מבין את זה. בערב אשתי אמרה לי, אשתי אומרת לי, תשמע, זה נס גלוי, אז אמרה, זה נס גלוי, אני חייב לדבר עם הרב, אמרתי לה, איך דברי עם הרב? אז אנחנו, יש לנו שכל, אתם מבינים, אנחנו ישר אומרים, רגע, איך נדבר הרב, יש הסתרות וזה, ויש, הוא עסוק וטרות וזה וזה, אז היא אומרת לי, מה אתה מצטמצם? מה זאת אומרת, אם השם רוצה, עכשיו אני אדבר איתו, אמרתי לו, טוב, תקשרי אליו, 5 דקות אחרי זה היא דיברה עם הרב, אמרתי, פה, זה אסור להרב פה את השכל בדבר הזה, באמת לו, הרב, איזה נס ראינו, ראינו נס כזה גדול, רק הוא שתה את ההפקה, הכל עבר, אז הרב אומר לה, כן, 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 אני הסתובבתי בעולם, אני רוצה, אני אגלה לכם עכשיו סוד, כך אומר, עכשיו אני אגלה לכם סוד, איך זה פועל. הרב אומר, תראה, כך אומר לנו, זה בטלפון,
בערכת הכוכבים, כל רגע משפיעה רפואות, ויש צמח אחד בעולם שמקבל את כל הרפואות של המערכת הכוכבים עכשיו. עכשיו, אני גיליתי את צמח בברזיל, שמקבל את כל הרפואות ממערכת הכוכבים, זה מרפא את כל, את כל הרפואות, וזה בהפקה הזאת. אמרתי, רגע, אמרתי לאשתי, אני לא יודע אם אמר את זה ברצילות, או אמר את זה בהומור, זה, אני לא מבין שום דבר, רק דבר אחד, קח את ההפקה הזאת, תהיה בריא, אני לא יודע מה, מה יקרה בעבר לזה. אשתי, אז אשתי אומרת לרב, הרב, אני הולכת להיות משווקת, אני הולכת להפיץ את ההפקה הזאת בכל העולם. אמרתי לה, עזבי, אל תיכנסי, תני לרב שתעסק לי עם הדבר הזה. אבל זה ממש סיפור של שהיה לי כפשוטו. זה, מה שאני אומר, 5 דקות, אני לא מגזים. זה היה פשוט פלא גדול מאוד הדבר הזה. אז יש מערכת כוכבים, ממשיכה רפואות לתוך צמחים. הדרך אגב, ההפקה הזאת זה בא מאיזה צמח בברזיל, שהרב, ככה אומר, נסעתי בעולם וגיליתי את הצמח הזה, ועכשיו אני יודע שבצמח הזה יש את כל הרפואות של העולם. אז זהו, אז עכשיו הרב רק משווק הפקות, אבל מה, אבל זה ברור שהרב אמר, זה, שזה מרפא, אז ירפא. והרבן אומר בתורה א', שמה שמרפא זה הדיבור של הצדיק. עכשיו, הדיבור של הצדיק נכנס לתוך זה, כל מיני, הוא מלביש את זה באיזה עניין של העולם הזה. אבל הפעם שהיינו את זה בחוש, ברוך השם.